אנו לומדים היום בערב את הסוגיה די קשה, הסוגיה של מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. הסוגיה מתחילה בפרק נר מורסה, דף סמ"ח עמוד א', זה ממשיך עד דף סמ"ט עמוד א'. אז נתחיל את הברייסה בדף סמ"ח עמוד א'. הברייסה אומרת, תשמע, אמסי אמרו מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב, בזמן שלא שמע הבעל קודם שימוס, או ששמע ושסק, או ששמע והפר. הגרסה הנכונה, כמו שהבח מגיע, וככה זה גם ברן, צריך להיות שבזמן שלא שמע הבעל קודם שימוס, או ששמע והפר, או ששמע ושסק, ומייס בו ביום, לא ביום שאחריו. זוהי ששנינו מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. אז הברייתא מדברת על שלושה אופנים. הר"ן אומר לנו בסוגיה שמדובר שהאב שמע את הנדר קודם שבעל מת, אבל הוא לא הפר את הנדר. מה עם הבעל? אז יש שלושה אופנים. אופן אחד הוא שהבעל לא שמע את הנדר, ומה הבעל מת, אז ההלכה היא שנסרוקנה רשוס לאב, ואב לבד יכול להפר את הנדר. אופן שני הוא שהבעל שמע את הנדר, והוא לא הפר את הנדר, והוא מת בו ביום, לא ביום שאחריו. אז לכן זה לא נחשב שהנדר הוקם על ידי שתיקה שלו לאורך יום שמעי. אז גם בזה ההלכה היא שהבעל מת, אז האב מפר את הנדר לבד. מייס הבעל נסרוקנה רשוס הבעל לאב. והאופן השלישי הוא שהבעל שמע את הנדר, והבעל הפר את הנדר, ואחר כך הבעל מת. יש הרבה מה לדבר על זה. הדבר הזה מופיע עוד פעם בברייתא, בבבא שלישית של הברייתא. יש 5 בבות בברייתא. הבבא הראשונה של הברייתא היא בדין של מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. הבבא השנייה היא מייס האב לא נסרוקנה רשוס לבעל. הבבא השלישית היא מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. הבבא הרביעית היא מייס האב לא נסרוקנה רשוס לבעל, ואחר כך יש בבא חמישית שזה מייס הבעל והפר אב, שיש מחלוקת בין בשם בית הלל אם נסרוקנה רשוס לאב או לא. אז אנחנו לא כל כך מדברים עכשיו מה קורה כשמייס הבעל וקודם שהבעל מייס, הבעל הפר את הנדר ואחר כך הוא מייס. גם שם הדין הוא נסרוקנה רשוס לאב. זה מה שברייתא אומר פה ברישא, והברייתא אומר את זה עוד פעם בבבא שלישית בדף סמ"ח עמוד ב'. אבל ראשונים דנים בזה הרבה, התוספות בדף סמ"ט עמוד א' מדברים על זה. אנחנו בהתחלת הסוגיה יותר מתמקדים בשני אופנים של או שלא שמע הבעל קודם שימוס, או ששמע ושסק ומייס בו ביום. שההלכה היא שמייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. זה לא משנה אם הבעל לא שמע את הנדר או הבעל שמע את הנדר ואחר כך הוא מייס, אבל מייס בו ביום, אז לא הייתה הקמה מצד והחריש לו ביום שמעי, אז לא הייתה הקמת הנדר מצד והחריש לו ביום שמעי, אז הבעל מת, אז האב לבד יכול להפר את הנדר. וזה ההלכה. מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. אז עכשיו הגמרא בפרק נר מורסה דף עין מדברת על זה יותר באריכות, שתי אופנים אלו. ואני קורא מתוך המשנה דף עין עמוד א', דף עין עמוד, רק רוצה לציין במרמקות ששמתי, זה מופיע בדף ראשון, רק רוצה לציין שהדבר האחרון בעמוד השני שציינתי שמה, לא שכחתי לכתוב שזה בא מפרש המשנה לרמב"ם, שם על המשנה הזו שאנחנו קוראים עכשיו, מייס האב לא נסרוקנה רשוס הבעל, מייס הבעל נסרוקנה רשוס לאב. אז זה המקום האחרון בתוך המקום ששמתי באתר שלנו,
אז זה בא מהפרש המשנה רמב"ם. אבל נקרא את המשנה. המשנה אומרת, מייס האב לא נסרוק נשוס הבעל, מייס הבעל נסרוק נשוס האב. בזה יופי כל האב מכל הבעל. בדבר אחר יופי כל הבעל מכל האב, שהבעל מאיפה בבגר והאב אינו מפגר. אבל עניין של בוגר זה לא נושא שלנו היום. אז יש שתי הלכות במשנה. הלכה אחת היא, מייס האב לא נסרוק נשוס הבעל. הלכה שנייה, מייס הבעל נסרוק נשוס האב. והגמרא שואלת, מהי תימה? אז הראשונים אומרים, רש"י ור"ן אומרים, שהגמרא רוצה לדעת מהי תימה של הלכה ראשונה במשנה. שמייס האב לא נסרוק נשוס, שמייס האב לא נסרוק נשוס הבעל. מה הסיבה? מאיפה אנחנו יודעים את זה? אז הם אומרים, דאמר קרא בנעורי בית אביה, זאת אומרת שהיא תמיד נשארת בבית אביה. שאפילו שאביה מת בבית אביה, שהבעל בארוסה לא יכול להפר את הנדרים לבד. מייס האב לא נסרוק נשוס הבעל. ככה רש"י ור"ן מפרשים את הגמרא. שזה הולך על הלכה ראשונה במשנה. מהי תימה דאמר קרא בנעורי בית אביה. עכשיו, ההלכה השנייה של המשנה, מייס הבעל נסרוק נשוס לאב מנולן, אז אמר רבא דאמר קרא, ואם היוסיר לאיש ונדרה עליה, מקיש קודמי הווי שנייה לקודמי הווי ראשונה. זה כפל לשון בפסוק, אם היוסיר. אז יש הקש בין קודמי הווי שנייה לקודמי הווי ראשונה. קודמי הווי ראשונה, ברור שאב מפר את הדברים לבד. זה דין של ניירה, היא לא ארוסה. היא לא התארסה. אז ההלכה שבנעורי בית אביה. אז גם קודמי הווי שנייה, שהאב, שביתו נתארסה, אבל כך מייס הבעל, אז גם שם הדין הוא שהאב לבד יכול להפר את הנדר. מה קודמי הווי שנייה, קודמי הווי ראשונה? מה קודמי הווי ראשונה אב מפר לחודי? אף קודמי הווי שנייה, זאת אומרת, קודם שיצרס עוד הפעם, זה אחרי האירוסים הראשונים, שמייס הארוס, מייס הבעל, אב מפר לחודי. אז הגמרא אומרת, אימה הנמילי בנדרים שלא נראו לארוס. אבל בנדרים שנראו לארוס לא מצא מפר אב. אולי כל הדין הזה שאם מייס הארוס, שהאב יכול להפר את הנדר לבד, אולי זה רק בנדר שלא נראה לארוס. לא נראה לארוס, הפירוש הוא שהארוס לא שמע את הנדר. אז בזה אנחנו אומרים שמייס הארוס, אז נסרוק נשוס לאב. אבל בנדרים שנראה לארוס, שהארוס שמע את הנדר, ואחר כך הארוס מת, אחר כך הבעל מת, אולי אז אנחנו נאמר שהאב לא יכול להפר את הנדר, שאז נאמר שלא נסרוק נשוס לאב. אז זה מה שכתבו, הנמילי מדרם שלא נראה לארוס, אבל מדרם שנראה לארוס לא מציא מפר, לא מציא מפר אב, אז הגמרא מתרצת, אי בנדרים שלא נראה לארוס, מבנעורי בית אביה נפקא. ההקש של הוקש, שמקיש קודמי הווי ישיר קודמי ראשונה, לא בא לומר לנו את הדין שנסרוק נשוס לאב איפה שהנדר לא נראה לארוס. איפה שהנדר לא נראה לארוס, הדין הוא שאב לבד יכול להפר את הנדר, וזה לא צריכים את הדרשה הזו. זה אנחנו יודעים מהפסוק של בנעורי בית אביה. אז למה בא הפסוק של היקש קודמי הווי שנייה לקודמי הווי ראשונה? זה בא לנדר שנראה לארוס, הארוס שמע את הנדר, אז גם בזה אם הארוס מת, אז האב מפר את הנדר לבד, מפני שמייס הבעל נסרוק נשוס לאב. עכשיו, אז קודם כל אני רק רוצה להסביר את הפירוש של דבר, מה זה משנה לנו, אם זה נראה לארוס או לא נראה לארוס. אז נראה לארוס, אמרתי לכם שהפירוש הוא, שהפירוש הוא שהארוס שמע את הנדר. מה זה חשוב לנו אם הוא שמע את הנדר או לא שמע את הנדר? מפני שאם הוא שמע את הנדר, אז זה כבר נהיה יום שמאי. אז אם זה היה יום שמאי, אז עדי יום שמאי, הארוס הבעל זוכה בנדר. הזכייה שלו בנדר זה על ידי השמיעה, על ידי היום שמאי. היום שמאי משייך את הנדר אליו, לבעל. אז זה הבדל. אם לא שמע הארוס, אז הארוס עוד לא זכה בנדר. הארוס עוד לא זכה בנדר. בגלל שלא היה יום שמאי, הוא לא שמע את הנדר. אבל אם הארוס שמע את הנדר, אז זה כבר התחיל יום שמאי.
אז הנדר כבר השתייך אליו, הנדר כבר מצורף אליו, יש לו כבר זכייה בנדר. אז יש לו זכייה בנדר, הייתי חושב שבזה אנחנו לא אומרים מייס הבעל נסרויקנה רשוס לאב. זאת אומרת, איפה שהוא לא זכה בנדר, אז זה יותר מובן. הוא לא זכה בנדר והוא מת, אז היא חוזרת רשות אביה. אבל אם הוא זכה בנדר, אולי אנחנו נאמר שאם הוא מת, אז היא לא חוזרת רשות אביה. אז הגמרא מתרצת, זה נכון שאפשר על פי ספרד לחלק ככה, ולכן כשלא נראה, לא צריכים בכלל את הדרשה של מקש קודמי הוויה שנייה וקודמי הוויה ראשונה. שם אנחנו יודעים מהפסוק בנורה בייס אביה שהיא חוזרת רשות אביה. אז מה הפירוש? הפירוש הוא שאם לא, השאלה היא איך אנחנו מבינים את הדין של מייס הבעל נסרויקנה רשוס לאב. אז הגמרא כנראה אומרת שאם הנדר עוד לא השתייך לבעל, הבעל לא הייתה לו זכייה בנדר, אז יש את הדין של מייס הבעל נסרויקנה רשוס לאב. הפירוש הוא שהנדר עכשיו נכנס לפרשה של בנורה בייס אביה. זה נדר של בנורה בייס אביה. זה לא נדר של הפרשה של אם היוסי על איש. זה היה עומד להיות נדר של הפרשה של ואם היוסי על איש. אבל הארס לא זכה בזה. הארס לא זכה, אז הנדר לא נקבע בפרשה שהם היוסי על איש. כשהארס שמע את הנדר, אז הנדר הצטרף אליו, הנדר השתייך לו, הוא זכה בנדר. אז הנדר נקבע בפרשה של ואם היוסי על איש. אז אנחנו אומרים, אם הנדר נקבע בפרשה שהם היוסי על איש, אז מייס הבעל, אז לא נסרוק רשוס לאב. למה? בגלל שזה נדר ששייך לפרשה שהם היוסי על איש, ובפרשה שהם היוסי על איש, יש הפרה רק על ידי שניים, לא על ידי אחד. בתוך הפרשה שהם היוסי על איש, האב לא יכול להיות מפר לבד. הוא יכול להפר רק עם הבעל מת, אז אין מה לעשות, אז הנדר לא יכול להיות מופר. אבל כשהארס לא שמע את הנדר, אז הנדר לא השתייך אליו, הוא לא זכה בנדר, אז אנחנו אומרים, אז הנדר לא נקבע בפרשה של ואם היוסי על איש. אז אנחנו אומרים, ברגע שהבעל מת, אז הנדר עכשיו נמצא בפרשה של בנורה בייס אביה. ולכן האב יכול להפר את זה. הנדר הזה נחשב כמו נדר שהיא נדרה אחרי שהבעל מת. היא אמנם נדרה את זה קודם שהבעל מת. אבל הנדר לא השתייך לארס. הנדר לא השתייך לארס. מכיוון שהנדר לא השתייך לארס, אז ברגע שהארס מת, אנחנו אומרים, אוטומטית, הנדר עכשיו נכנס לפרשה של בנורה בייס אביה. למה? כאשר הנדר לא נקבע בפרשה שבהם היוסי על איש. זה כשזה לא נראה לארס. זאת אומרת, אבל כשזה נראה לארס, אז הנדר השתייך לבעל, אז אנחנו אומרים, כשמייס הבעל, אבל הנדר נקבע בפרשה של היוסי על איש, בפרשה שנאמר עשה אביה בהם מפרין דריה. אז לא שייך לומר שהנדר עכשיו ייכנס בתוך הפרשה של בנורה בייס אביה. למה? בגלל שהנדר נקבע בתוך הפרשה, והיוסי על איש, מפני שהארס כבר זכה בנדר. אז לכן זה לא יכול הנדר לא יכול להחליף זהות ולהיכנס בתוך הפרשה של בנורה בייס אביה. זה מה שהיינו חושבים. אז לכן יש את הפסוק של מקש, קודמי הוויה שנייה לקודמי הוויה ראשונה, שאנחנו לומדים מזה, שאנחנו לומדים מזה, שלמרות זה שהנדר השתייך כבר לארס, והנדר נקבע בתוך הפרשה של ואם היוסי על איש, שהאב לא יכול להפר את הנדר לבד רק ביחד עם הארס, אבל בכל זאת כשמייס הארס, האב יכול להפר את הנדר.
איך הוא יכול לפרט נדר? אז הפשט של הגמרא היה שמכיוון שנראה לאורס, אז הנדר לא יכול להחליף זהות ועכשיו להיכנס לתוך הפרשה בנראה בסביר. זה כל החילוק שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, כשלא נראה לאורס, הנדר אוטומטית עובר להיות נדר שבנראה בסביר, בגלל שזה לא נקבע בפרשה של והיוצא אל האש. אבל כשנראה לאורס זה נקבע בפרשה והיוצא אל האש. אז זה לא יכול להחליף זהות ולהיכנס לתוך הפרשה של בנראה בסביר. אבל בכל זאת, יש דרשה שמקדיש קודמי הוויה שנייה לקודמי הוויה ראשונה, ואב יכול לבד להפר את הנדר. אז איך הוא יכול להפר את הנדר לבד? אז הפשטה של הגמרא הייתה שהנדר נשאר כנדר של הפרשה שמהיוצא אל האש. זאת אומרת שהאב, מעיקר הדין, האב לא יכול להפר את הנדר לבד. האב מפר רק ביחד עם הבעל. אבל אנחנו אומרים, אם הבעל מת, אז הבעל מוריש, או אפשר לומר, האב יוריש את הזכות הפרה מהבעל. אין לנו מונח יותר טוב, זה לא ממש ירושה, אבל ראשונים משתמשים במונח זה, אין לנו מונח יותר טוב בשביל זה. הראשונים משתמשים בזה, שהאב יוריש את הזכות הפרה מהבעל. זאת אומרת, זה הפשטה של הגמרא, בגלל זה כל החילוק של הגמרא. הגמרא אומרת שהייתי אומר, כשזה לא נראה לאורס, אז שם הנדר אוטומטית עובר להיות נדר של בנראה בסביר. אבל כשנראה לאורס זה לא יכול להחליף זהות להיות שייך לפרשה של בנראה בסביר. הנדר נשאר קבוע בתוך הפרשה של אם היוצא אל האש. אבל בכל זאת לומדים מההקש, בכל זאת אנחנו לומדים מההקש שאב יכול להפר את הנדר כשבס הבעל, נסרוג נרשס לאב. אז הפירוש הוא שזכות הפרה של הבעל עובר לאב. זאת אומרת, האב יורש את זכות הפרה של הבעל. הפירוש הוא שכשאב מפר את הנדר, בעצם יש בזה שתי הפרות. הוא מפר חלק עצמו, והוא מפר חלק של הבעל. הוא מפר חלק עצמו בתורס אב. חלק של הבעל הוא לא מפר בתורס אב, בתורס עצמי. הוא מפר את זה עבור הבעל. עבור הבעל הוא מפר את זה. כך היה הפשטה של הגמרא. אבל הרמב"ם פירוש המשנה לא אומר כן. הרמב"ם זה בדף השני, הבאתי לכם לשון הרמב"ם פירוש המשנה. הרמב"ם אומר, מייס האב לא נסרוג נרשס לבעל, מייס הבעל אין לו רשות בהפר נדרים, אלא אחר כניסתו לחופה. זאת אומרת, הוא לא יכול לבד, זאת אומרת, ההלכה של מייס האב לא נסרוג נרשס לבעל, לא צריכים פסוק בשביל זה, לכן מאוד קשה הגמרא שואלת מה תימה. למה הגמרא שואלת מה תימה? לא צריכים פסוק. אין שום סיבה שנחשוב שמייס האב נסרוג נרשס לבעל. וזה בעצם מה שהרמב"ם אומר. הוא אומר, אין לו רשות בהפר נדרים, אלא אחר כניסתו לחופה. אבל הרמב"ם אומר, אבל ההלכה השנייה של המשנה, ואחר מיסס הבעל ונשארה היא נער בבית סביר, הרשות ביד האב בהפרס הדרע, למה שאמר בנעוריה בית אביה. אז הרמב"ם אומר, לא כמו שאנחנו אומרים, הרמב"ם לא מדבר רק על נדרים שלא נראה לאורס, ברור. הרמב"ם מדבר על כל נדרים, גם נדרים של לאורס, שזה עיקר החידוש של המשנה. שנדרים של לאורס, מייס הבעל, נסרוג נרשס לאב. אבל הרמב"ם אומר, למה יכול להפר את זה? הוא אומר, יכול להפר את זה מחמת הפסוק של בנעוריה בית אביה. ואני אקרא את זה עוד פעם, מדגיש את זה. אבל אחר מיסס הבעל ונשארה היא נער בבית אביה, הרשות ביד האב בהפרס הדרע, למה שאמר בנעוריה בית אביה. אז הרמב"ם לא מסביר את הגמרא, הרמב"ם לא מסביר את הגמרא כמו שאנחנו אמרנו. אבל הרמב"ם מסכים שבהווה אמינא הגמרא באמת חשבה שרק בלא נראה לאורס אנחנו אומרים שעכשיו, אחרי שמייס הבעל, הנדר נמצא בפרשה של בנעוריה בית אביה. אבל נראה לאורס, בהווה אמינא הגמרא חשבה שזה לא יכול להיות, שאנחנו לא חושבים כן, שזה נקבע בתוך הפרשה של היוצא אל האש. אבל אחרי שיש את הדרשה, אחרי שיש את ההקש,
הרמב"ם מבין, זה נכון שההקש הוא לא בפסוק כמו רבי סביר, זה פסוק של היוסיר לאיש. אבל היוסיר לאיש זה לא ממש פרשה נפרדת. אז לכן הרמב"ם הבין שאחרי שיש לנו את ההקש, אז אנחנו אומרים שאף שהאורס כבר שמע את הנדר, אז הנדר השתייך לאורס, הנדר השתייך לאורס, אז הנדר נקבע בתוך הפרשה של ומהיוסיר לאיש, אבל כשבעל מס, זה ההלכה של מקיש קודמי הווי של קודמי הווי ראשונה, שהנדר מחליף זהות, והנדר אמנם נקבע בפרשה של ומהיוסיר לאיש, אבל הנדר מחליף זהות, ועכשיו שבעל מת, הנדר נהיה נדר לא בפרשה של מהיוסיר לאיש, אלא הנדר נהיה נדר של בנעורי הבית אביה. זה נהיה נדר של בנעורי הבית אביה. אז ככה לא אומר רמב"ם. עכשיו, אני מזכיר את זה בהתחלת הסוגיה, בגלל שכל השאלה הזו, אי אפשר ללמוד את הסוגיה בלי לדון בשאלה זו. מה הדין של מס הבעל נסרק נשוס לאב? כשהאורס לא שמע את הנדר, אז זה פשוט, הגמרא אומרת, שהנדר אוטומטית הוא נדר של בנעורי הבית אביה, בגלל שהנדר לעולם לא נקבע בתוך הפרשה של ואם היוסיר לאיש, שאף פעם לא נקבע בפרשה של ואם היוסיר לאיש. אבל מה קורה כשהנדר נראה לאורס? האורס שמע את הנדר, אז הנדר כבר השתייך אליו, הנדר נקבע בתוך הפרשה של נער מורסו אביו הבעל מפיר מדרע של ואם היוסיר לאיש. אבל בכל זאת האב יכול להפר, נסרוק נשוס לאב. אז יש צד אחד לומר שנסרוק נשוס לאב, שזה נשאר כנדר בתוך הפרשה של ואם היוסיר לאיש, זה נשאר, אבל האב בכל זאת יכול להפר את הנדר, האב בכל זאת יכול להפר את הנדר, בגלל שהוא מפר את הנדר בשביל עצמו וגם עבור האורס. זאת אומרת, כאילו בהפרה שלו יש שתי הפרות במעשה ההפרה שלו. הוא עושה מעשה הפרה אחת, אבל בעצם זה שתי הפרות. הוא מפר את הנדר בתורס עצמו, והוא מפר את הנדר עבור האורס. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, בגלל שהנדר נקבע בתוך הפרשה של היוסיר לאיש. אז אם הנדר נקבע בסוכנביש, אז זה לא יכול להחליף זהות. אז מה צריך להיות? זה נקבע בפרשה, שהנדר נתון להפרה רק על ידי שניים, לא על ידי אחד. כשהנדר הוא בפרשה של רבי סביר, הנדר נתון להפרה על ידי אחד, האב, הוא מפר יחידי. אבל כשהנדר הוא בתוך הפרשה ואם היוסיר לאיש, אז הנדר נתון להפרה רק על ידי שניים. אז איך האב יכול להפר? האב יכול להפר בגלל שבעצם זה נחשב כמו הפרה של שניים. בגלל שהאב מפר את הנדר בתורס עצמו, בתורס אב, והוא גם מפר את הנדר עבור האורס. הוא יורש את זכות הפרה מהאורס, הוא מפר את הנדר עבור האורס. ככה זה צד אחד. אבל יש צד שני לומר שלא, שהנדר אמנם נקבע בתוך הפרשה של היוסיר לאיש, ואם כן זה נקבע להיות נדר שנתון בהפרה על ידי שניים, אבל ברגע שמס הבעל, הנדר מחליף זאת. איך הנדר מחליף זאת? הנדר מחליף זאת זה בגלל שעכשיו הבעל מת. עכשיו היא רק ברשות אביה. אז לכן, זה כמו, הנדר מחליף זאת כמו שהנדר יכול להחליף צבע. מה זה משנה? כשהיא הייתה ארוסה והבעל היה חי, אז הנדר היה נדר בפרשה של היוסיר לאיש, הנדר היה נתון להפרה רק על ידי שניים. אבל כשהבעל מת, אז עכשיו היא ברשות אביה. אז לכן הנדר מחליף זהות כמו שהנדר יכול להחליף צבע. הנדר מחליף זהות וזה נהיה נדר של בנעורי הבית אביה, בגלל שבעצם
הפרשה היוסלש זה לא ממש פרשה נפרדת מהפרשה ברורה בעשוויה. זה לא ממש פרשה נפרדת. אז לכן ברגע שהבעל מת, הנדר יכול לצאת מהפרשה של היוסל לאיש, ונכנס לתוך הפרשה לתוך הפרשה של בנורא בעשוויה. זה שני הצדדים, זה מאוד חשוב לסוגיה שלנו. אוקיי, עכשיו נראה את הברייתא. הברייתא אומרת, תשמע, אמסי אמרו מס הבעל מסרוק רשוס לאב, בזמן שלא שמע הבעל קודם שיומס, או ששמע שסק, אז זה שני אופנים שדיברנו עליו. יש שלא שמע על קודם שיומס, זה הדין של לא נראה לארץ. או ששמע ושסק, ומס בו ביום, זה הדין שזה נראה לרש. אנחנו מסתפקים, יש שתי צדדים, איך להסביר את הדין של נסרוק לרשוס לאב. כשלא שם הבעל, זה ברור שנסרוק לרשוס לאב בגלל הדין של בנר בעשוויה. אבל שם ושסק, ומס בו ביום, יש לנו שתי צדדים. או ששם והפר, וזו איש ששנינו מס הבעל נסרוק לרשוס לאב. אבל שם וקיים, או ששם ושסק, ומס ביום שאחריו, אין יכול להפר. זה הכל בב ראשון. אם הנדר הוא קם, אז ברור שאין את הדין שמס הבעל נסרוק לרשוס לאב. בב השנייה היא הדין של מס האב לא נסרוק לרשוס הבעל. והרמב"ם בפרש המשנה מסביר, הוא אומר, אין שום סיבה שזה יהיה נסרוק לרשוס הבעל. בגלל שאין שום אפשרות בעולם שכל זמן שלא נשוי, רק ארוסה, שהבעל יפר את הנדרים לבד. עד כדי כך שקשה לנו למה הגמרא שואלת על הדין זה מי תימה, והגמרא אפילו נותנת תירוץ שזה נלמד מהפסוק של בנורא בעשוויה. קשה להבין את הגמרא, אבל זה מה שרש"י ור"ן אומרים. עכשיו כתוב שמע אביה והפלה, ולא הספיק בעל לשמוע עד שמס האב, זו ששנינו מס האב לא נסרוקנה לרשוס לבעל. כן, רק בשיעור ביום שני, אני אמרתי לכם שצריכים להבין דבר אחד פה. מה קרה פה? האב הפר את הנדר, והבעל לא הספיק לשמוע את הנדר, אבל פה האב לא הספיק, הבעל לא הספיק לשמוע את הנדר, עד שהאב מת, אז אנחנו אומרים, לא נסרוקנה רשוס לבעל, לא נסרוק רשוס לבעל. יש הפרס האב, נגיד מקלש קלש. אז יש הפרס האב, והבעל לא שמע את הנדר, ואחר כך האב מת. אז לא נסרוק לרשוס הבעל, רק השאלה היא, נכון, לא נסרוק לרשוס הבעל, אבל למה צריכים שתהיה תסרוק לרשוס הבעל? האב כבר הפר את הנדר. אז עכשיו נשאר רק לבעל לבוא, לעשות את הצד שלו, לא צריכים לסרוקנה. אם צריכים לסרוקנה, אז הדין הוא שהפר אב ולא שמע בעל, ומס האב, ההלכה היא שלא נסרוקנה לרשוס הבעל. לא נסרוק לרשוס הבעל. אבל במצב זה, למה בכלל צריכים לסרוקנה? האב כבר הפר את הנדר, אז לא צריכים לסרוקנה. הבעל עצמו רק צריך לעשות מה שנשאר לעשות, שהוא יפר את החלק שלו. אבל התשובה היא, הראשונים אומרים, שגם הרמב"ם בדף ס"ז מביא את הדין הזה מהברייתא, הוא מדבר על רשע, גם ברשע יש את הדין הזה. שההלכה היא שאם האב הפר והאב מת, אז ההפרה של האב היא בטלה. ההפרה של האב היא בטלה. למה היא בטלה? בגלל שכדי, ההפרה של אחד זה מקלש קלש, אבל כדי שההפרה לא תהיה בטלה, צריך להיות ראוי לצירוף, בגלל שצריך מהפרה שניים. אז ההפרה של האב צריך להיות מצורף עם ההפרה של הבעל. אבל אם הוא מת, זה לא ראוי לצירוף. אם האב הפר את הנדר, ונגיד שזה מקלש קלש, אבל אחר כך האב מת, אז כשהוא מת, הנדר לא ראוי לצירוף, ההפרה של האב לא ראוי להיות מצורף עם ההפרה של הבעל. למה? זה שהוא מת. אם הוא מת, הוא לא יכול להיות מפר. צירוף הפירוש הוא, כשהייתה הפרה של הבעל, שניהם ביחד נחשבים שהם מפרים את הנדר. אבל אם הוא מת, הוא לא יכול להיחשב שהוא מפר את הנדר. אז זה הדין פה
שום אוויר והפר לו והספק בעל לשמוע עד שמת האב, זוהי ששנינו מייס אב לא סגר בעל. אז הפרה של האב היא בטלה. אם הפרה של האב היא בטלה, אז אנחנו אומרים, בסדר, אז עכשיו נשאר לבעל להפר את הנדר לבד, שהוא לבד, הוא יוכל להפר את הנדר. אז הברייתא אומרת שהוא לא יכול, בגלל שההלכה היא, מייס האב לא נסרוקנה לשוס הבעל. אבל הדיוק הזה קיים גם מהרישא של הברייתא, בגלל שהרישא הברייתא שקראנו קודם, הברייתא אומרת, תושמע, אמסי אמרו מייס הבעל סוקר שוס לאב, בזמן שלו שמה הבעל קודם שיומס, או ששמה ושוסק, או ששמה והפר. אז מדברים על שמה והפר. הוא מייס. שמה ושוסק הוא מייס בו ביום, זאת אומרת שמה והפר, או ששמה ושוסק הוא מייס בו ביום. אז שמה והפר, אנחנו אומרים, והוא מייס, אנחנו אומרים שנסוק לשוס האב. השאלה, למה צריכים לנסוק לשוס האב? הבעל הפר את שלו, הבעל עשה את שלו, עכשיו האב יבוא ויעשה את שלו. הבעל כבר הפר את הנדר, תרצו, בגלל שההפרה של הבעל היא בטלה. הבעל מת, ההפרה של בטלה, למה? כדי שההפרה לא בטלה צריך להיות רואי לצירוף. ברגע שהוא מת, אז ההפרה לא ראויה, ההפרה היא לא ראויה לצירוף. ברגע שהבעל מת, אז זה לא לצירוף, בגלל שצירוף הפירוש הוא שאחרי שתהיה הפרה האב, זה מצורף ביחד, שניהם ביחד יהיו מפרים את הנדר. הוא מס, אז זה לא יכול להיות נחשב למפיר את הנדר. צריכים שיהיה צירוף במייס ההפרה, צריך שיהיה צירוף. כן, אבל אם זה לא יהיה בטל, אז לא ישך לומר נסוק לשוס האב, והנה אומרים, הפרה קיימת. נשאר עליו רק לעשות את החלק שלו, להפר את החלק שלו. אבל הברייתא לא אומרת את זה, הברייתא אומרת נסרוק לשוס האב. תרצו, בגלל שהבעל מת, אז ההפרה של הבעל היא בטלה. ובבבא השנייה שם מדובר שמייס האב, הפר האב הוא מייס האב. אז אנחנו אומרים, לא נסרוקנה רשוס הבעל. אבל השאלה היא, למה צריכים נסרוקנה? האב כבר הפר, שהבעל יפר את החלק שלו. תרצו, שההפרה של האב היא בטלה. אז אמרתי לכם ביום שני, שיש את הדין בברייתא שאם המפר מת, אחד מהשניים, המפר מת, אז ההפרה שלו היא בטלה. מראש הברייתא רואים את זה לגבי הבעל, בגלל שזה לא ראוי לצירוף. והבבא השנייה רואים את זה לגבי האב, שאם האב הפר והוא מת, זה לא ראוי לצירוף, אז ההפרה היא בטלה. אז אמרתי לכם שאפשר לחלק ביניהם, בגלל שבראש הברייתא כשמדובר בהפרת הבעל, היינו יכולים לומר שיש סיבה אחרת, חוץ מזה שהוא מת וזה לא ראוי לצירוף, אנחנו היינו יכולים לומר שההפרה שלו בטלה מפני הוא כבר לא נחשב, ברגע שהוא מת הוא לא נחשב בעל שלה, אז מכיוון שהוא לא נחשב בעל שלה, אז לכן ההפרה שלו בטלה. הייתי אומר אפילו, זה לא מפני שזה לא ראוי לצירוף. בגלל לבעל הייתי אומר, מכיוון שההפרה לא נגמרה. ההפרה זה בתהליך. ברגע שהבעל מת, ההפרה שלו היא בטלה, לא מפני שזה לא ראוי לצירוף. בגלל שהוא לא בעל שלה, לכן ההפרה שלו היא בטלה. אני מדגיש, לא מפני שזה לא ראוי לצירוף. זה מפני שהנדר הוא עדיין בתהליך. אז ברגע שהבעל מת, אז הוא כבר לא בעל שלה. היא לא ארוסה שלו, אז לכן ההפרה שלו היא הפרה שבטלה, ככה היינו אומרים. אבל בנגיע לאב, אנחנו לא נאמר אחרי שהאב מת, היא לא אביה, הוא עדיין אביה. אז היא אומרת, אולי במצב כזה, במצב זה היינו אומרים, שההפרה של האב היא לא בטלה. ההפרה של האב היא לא בטלה. אז זה לומדים מהדיוק, מהבבא השנייה של הברייתא, שאפילו שהפר האב הוא מת,
אז שמה זה היפר האב ומת, אז שמה זה לא מפני שהוא מת, זה לא כמו בבעל, בבעל זה לא מפני שזה לא רואה צירוף, זה בגלל שהוא מת, אז הוא בעל שלה, אבל אביה הוא נשאר אביה גם אחרי שהוא מת, אז למה ההפרעה שלו תהיה בטלה? אז בזה אנחנו רואים שהסיבה היא מפני שזה לא רואה לצירוף, כי לצירוף הוא צריך להיות חי, אם הוא מת זה לא רואה צירוף, בגלל שצריכים צירוף במייס ההפר, שזה מייס ההפר אחד. ברגע שהבעל יפר, אז יש את המייס ההפר של אב ומייס ההפר של בעל ביחד, כלומר זה לא רואה לצירוף. בסוף אמרתי זה בשיעור, ולא נשאר לי ביום שני, לא נשאר לי בזמן, אז זה לא יהיה מספיק ברור. לכן אני מדגיש, אם לא היינו אומרים את הדין לגבי היפר אביה ומת, היינו אומרים זה רק לגבי הבעל, זה לא היה מפני שזה לא רואה לצירוף, זה לא הסיבה. הסיבה היא בגלל שהנדר הוא בתהליך, סליחה, הפרה היא בתהליך, הפרת הנדר היא בתהליך, אז כשהבעל מת, הוא כבר לא בעל שלה, אז הוא כבר לא בעל שלה, אז לכן ההפרה שלו היא הפרה שהיא בטלה. אבל שמה אביה, שהוא מת, אתה לא יכול לומר, הפרה בטלה בגלל לא אביה, הוא אביה גם אחרי שהוא מת. אבל בכל זאת ההפרה שלו בטלה. אז הסיבה בגלל שזה לא רואה לצירוף. ברגע שהוא מת, לא יכול להיות צירוף של מייס ההפרה של האב, ביחד עם מייס ההפרה של הבעל. זאת אומרת, הפירוש הוא, כשהבעל יפר את הנדר, זה יהיה צירוף. שהמייס ההפרה של האב מצורף ביחד עם מייס ההפרה של הבעל. אבל אם הוא מת, אז לא יכול להיות צירוף של מייס ההפרה. אז זה מה שאומרים בברייתא. זה מאוד חשוב לנו, הדין הזה, שכשמת, אז ההפרה היא בטלה. אז אני חוזר לברייתא. הברייתא אומרת, שם אוויר והיפלה ולא הספיק בעל לשמוע עד שמת האב, זוהי ששנינו מס האב לא נסרוק לשוס הבעל. עכשיו יש הרבה רן על הברייתא הזו, מה שהרן בא להסביר הוא, יש את עקרונות פה, ויש חידושים, אבל רן רוצה להסביר את החידוש של כל פרט ופרט שהברייתא אומרת, למשל, למדנו את הבבא הזו של מת האב לא נסרוק לשוס הבעל. למה הברייתא מדברת? כשהיפר אב ולא שמע בעל. היפר אב ומילא אנחנו יכולים להסביר מה החידוש בזה, בגלל שהחידוש הוא שההפרה שלו בטלה, כמו שאמרנו. אבל למה הברייתא אומרת ולא הספיק בעל לשמוע עד שמת האב? הדין שלא נסרוקין רשוס לבעל, זה גם, זה לא רק כשלא הספיק בעל לשמוע, אלא גם כשהספיק בעל לשמוע, זאת אומרת, הוא כבר זכה בנדר, הנדר כבר שתייך אליו, גם אז אנחנו אומרים, מייס אביה, אז לא נסרוק לרשוס הבעל. אז למה הברייתא אומרת ולא הספיק בעל לשמוע? אז הר"ן מסביר כל חלק מהברייתא, להסביר את החידושים, למה היינו חושבים שהם לא הספיק בעל לשמוע. אדרבה, הייתי אומר, הספריה הפוכה. אם הספיק בעל לשמוע, אז יש לו יותר כוח, שזה יתרקן אליו. אז החידוש הוא שאפילו הספיק בעל לשמוע. אז למה הברייתא אומרת לא הספיק בעל לשמוע? אז הר"ן מסביר את זה, אני לא נכנס לדברי הר"ן. הר"ן מסביר שיש חידוש, אף שהאב הפר ולא הספיק בעל לשמוע, אז הייתי חושב מצב כזה, אולי הבעל כן יכול להפר, והוא אומר לא. והר"ן מסביר למה היינו חושבים ככה. ואחר כך יש את הבבא השלישית של הברייתא. הבבא השלישית של הברייתא היא שמה בעלה והיפלה ולא הספיק האב לשמוע עד שמס הבעל, זוהי ששנינו מס הבעל נסרק לרשוס לאב. זאת זה דין שמס הבעל נסרק לרשוס לאב. מה קרה? הבעל הפר את הנדר, והאב לא הספיק לשמוע את הנדר, האב לא הספיק לשמוע את הנדר, ולשמוע את הנדר, אז ההלכה היא שמס הבעל נסרק לרשוס לאב. גם פה הר"ן צריך להסביר
צריך להסביר למה הברייתא מדגישה שמה ביילה והיפלה. מה ההבדל אם זה שמה ביילה והיפלה או לא היפלה? למה הברייתא צריך לומר לנו את הדין של נסרק לשוס לאב דווקא כשבעל הפר את זה, כאילו אם הבעל הפר את זה, אז יש יותר חידוש. אז הר"ן מסביר את זה, וזה דווקא כן קשור לגמרא שלנו. התוספות מדברים על זה הרבה, מה הדין מחמת שמה ביילה והיפלה? היה אפשר לחשוב שאולי זה לא נסרק לשוס לאב, ויש אנשים שאומרים שלפי בית הלל זה באמת לא נסרק לשוס לאב. אז הר"ן מדבר על זה. רק השאלה היא, הדין הזה שמה ביילה והיפלה ולהספק אב לשמוע עד שמס הבעל, זו שנינו מס הבעל נסרק לשוס לאב, אני בכוונה לא הדגשתי את עניין למה כתוב בברייתא ולא הספק אב לשמוע. בגלל שאני רוצה לשאול שאלה אחת קודם. השאלה היא, הדין הזה כבר מופיע ברישא של הברייתא. זה הדין של מס הבעל נסרק לשוס לאב. ואמרתי לכם בהתחלה שיש 3 אופנים ברישא של הברייתא. אופן אחד הוא לא שמע הבעל. זה מה שנקרא לא נראה לארץ. עוד אופן של הלכה זו, ועוד אופן הוא שמע הבעל ושסק ומז בו ביום. זה מה שנקרא נראה לארץ. וכן יש עוד מצב שהארץ הפר את הנדר, אבל ההפרה שלו הוא מת. אז ההפרה שלו היא בטלה. ההפרה שלו היא בטלה. יש בזה גם חידש, זה לא חידש שהר"ן אומר. זאת אומרת שהחידש הוא שההפרה של הבעל, ההפרה של הבעל בטלה, ההפרה של הבעל בטלה, ולכן צריכים להגיע, אנחנו זקוקים לדין של נסרק לשוס לאב. רק השאלה היא, אבל זה כבר כתוב ברישא של הברייתא. כל הדין הזה כתוב ברישא של הברייתא. הברייתא אומרת שאם שמה הבעל והיפלה ואחר כך מס הבעל, נסרק לשוס לאב. מה החידוש בהיפר, אנחנו נדבר על זה הרבה, אבל עובדה זו זה כתוב זה כתוב בברייתא. כבר כתוב בברייתא, שהיפר הבעל זה נסרק לשוס לאב. ובכלל כל הדין של נסרק לשוס לאב זה כתוב ברישא של הברייתא. הברייתא אמרה אופנים שונים. בסדר, אז הברייתא בבבא שלישית חוזר על אופן אחד, שמה הבעל והיפר. למה צריכים את זה? למה צריכים את זה? כל חידוש שכלול בדין זה, שמה הבעל והיפר ומס שנסרק לשוס לאב, זה כבר כתוב ברישא של הברייתא. אבל התירוץ הוא שיש בזה חידוש. זה לא החידוש של הר"ן, בגלל מה שהר"ן אומר שיש חידוש פה, שהוא אומר שהיפר ולא הספיק בעל לשמוע, החידוש הזה אפשר לשאול, זה גם כתוב ברישא של הברייתא. אז אנחנו מדגישים משהו אחר. אנחנו מדגישים שההבדל בין הרישא של הברייתא הרישא של הברייתא לדין של היפר הבעל, כשאני שואל שאלה זו, למה צריך בבבא השלישית, אני לא שואל את זה במיוחד על האופן של היפר ביילה ומס, שהבעל מס אך שפר את הנדר. אני מזכיר את זה בגלל על זה מדובר וזה כתוב ברישא. אבל אני שואל באופן כללי, למה הברייתא צריך לחזור ולומר לנו את הדין של נסרקנה רשוס לאב. זה כבר כתוב ברישא של הברייתא. ואם יש משהו מיוחד בהיפר ביילה, אז זה גם כתוב ברישא של הברייתא. אז התירוץ הוא ההבדל בין הרישא של הברייתא לדבר הזה, לבבא שלישית בברייתא הוא שברישא הברייתא מדובר ששמע האב שמע את הנדר. הבעל או לא שמע את הנדר, או ששמע ושתק ומז בו ביום, או ששמע והיפר ומת. אבל האב שמע את הנדר. פה הברייתא מדגישה שהאב לא שמע את הנדר. זה מה שהברייתא אומרת. שמע ביילה והיפר ולא הספיק האב לשמוע עד שמס, שמע ביילה והיפר ולא הספיק האב לשמוע עד שמס הבעל, זוהי ששנינו מס הבעל נסרק לשוס לאב, אז כתוב מפורש. ולא הספיק האב לשמוע, האב לא שמע את הנדר.
אז לכן יש בזה חידוש לנו, בגלל שאנחנו כבר הסברנו, שמיעת הנדר זה הזכייה בנדר. אז אנחנו יכולים לומר, ובזה זה לא משנה, זה לא משנה איך אתה מגדיר את הדין של קדושת האב. אנחנו אמרנו כשלא נראה לארץ ומס הארץ, אז זה קדושת האב, זה ודאי בגלל שהנדר הוא נדר של מדורה בייס אביה. זה ודאי נדר של בנורא בייס אביה. אבל כשהארץ שמע את הנדר, פה זה עוד לא שמע, הוא גם הפר את הנדר. הארץ שמע את הנדר, הוא הפר את הנדר, אבל הנדר הפר בשלי בטלה. אבל הוא שמע את הנדר, אז הנדר השתייך לארץ, הנדר השתייך לארץ. אז הנדר השתייך לארץ. אז זה הדין שאנחנו אומרים, שנסוק קדושת האב. ויש שני צדדים איך להסביר את הדין הזה. כשהארץ שמע את הנדר, והנדר השתייך לארץ. הנדר השתייך לארץ, ומס הבעל נסוק קדושת האב. אז יש שני צדדים. צד אחד הוא שהוא יורש את הזכות ההפרה של הבעל. הנדר נשאר במסגרת של הפרשה של ואם יוצא לאש. צד אחר הוא לומר שהנדר מחליף זהות. בגלל שאמרתי, זה לא ממש פרשה נפרדת. זה שייך לפרשה של הפרת האב. כשהרוסה עם הבעל, כשלא הרוסה, זה לא, אז זה מחליף זהות כמו שזה היה מחליף צבע. מס הבעל, אז הנדר מחליף זהות, וזה נהיה נדר בפרשה של בנורא בייס אביה. אבל עכשיו, מה שרוצים להסביר, זה לא משנה לנו איך נסביר את זה. אנחנו מדגישים שהיינו יכולים לומר שיש הבדל אם האב שמע את הנדר, האב לא שמע את הנדר. הרשע של הברייתא מדברת כשאב שמע את הנדר, אבל בבבא שלישית של הברייתא מפורש שמדובר שהאב לא שמע את הנדר. אז היה אפשר לחלק ביניהם, היה אפשר לומר שאם האב שמע את הנדר, אז האב כבר זכה בנדר קודם שהבעל מת. הוא זכה בנדר קודם שהבעל מת. מכיוון שהוא זכה בנדר קודם שהבעל מת, אז כשהבעל מת, אז יש את הדין של נסרויקנה, יש את הדין של נסרויקנה רשוס לאב. נסרויקנה רשוס לאב. נדבר שהדין של נסרויקנה הוא שהאב יורש זכות ההפרה מהבעל. אז אנחנו אומר, אם האב שמע את הנדר, אז האב שמע את הנדר קודם שהבעל מת. אז האב זכה בנדר קודם שהבעל מת. אז בזה אנחנו נאמר שיש הלכה. בזה אנחנו נאמר שההלכה היא שהבעל מת נסרוקנו רשוס לאב. נסרוקנו רשוס לאב, ואז האב יורש את זכות ההפרה מהבעל. זה לא משנה, תסביר את זה שזה מחליף זהות, אבל אני רק רוצה להסביר את זה באופן אחד לכם, אבל זה יהיה אותו דבר. בגלל שהוא כבר זכה בנדר קודם שהבעל מת, אז לכן אנחנו אומרים, אז כשבעל מת, והאב כבר זכה בנדר, אז האב יורש את זכות ההפרה של הבעל. אבל בבבא שלישית מדובר שהאב לא שמע את הנדר. האב לא שמע את הנדר. אז הוא לא זכה בנדר. אז הייתי יכול לומר, מכיוון שהוא לא זכה בנדר, והבעל מת, אז אנחנו נאמר שהוא לא זוכה בזכות הפרה של הבעל. כמשמע הברייתא בבבא שלישית לא, שאפילו שהאב לא שמע את הנדר, הארץ שמע את הנדר, האב לא שמע את הנדר. האב צריך להיות יורש זכות הפרה של הבעל. אנחנו אומרים, למרות זה שהאב כשהבעל מת עוד לא זכה בנדר, בכל זאת אנחנו אומרים, כשהבעל מת, האב יורש זכות ההפרה של נדר. לפי הצד השני, לפי רמב"ם פירוש המשנה, הפירוש הוא אף שהוא לא זכה בנדר, והוא לא זכה בנדר, והבעל כן זכה בנדר, והבעל כן זכה בנדר,
בכל זאת אנחנו אומרים שהנדר מחליף זהות, וזה נהיה נדר של הפרשה של מנורה בייס אביה. עכשיו, הבבא הרביעית, אני לא רוצה להתייחס לזה עכשיו, מפני שהבבא החמישית מאוד קשור למה שאנחנו מדברים כבר. אחר כך, בעזרת השם, בלי נדר, אנחנו נחזור להסביר את הבבא הרביעית, אבל רק נקרא את זה בינתיים. שמה בעלה והפלה ולא הספיק אב לשמוע עד שמס, אין הבעל יכול להפר, שאין הבעל מפר אלא בשותפות. מדובר שהבעל הפר את הנדר, והאב לא שמע את הנדר, והאב מת, והאב מת, אז ההלכה היא שלא נשרוי כן, אז יש את החלק של האב. הבעל לא יכול להפר את הנדר בלי להפר את החלק של האב, החלק של האב לא מופר. שמה בעלה והפלה. זו שאלה אם ההפרה של הבעל תהיה בטלה או לא בטלה, אנחנו נדבר על זה. אבל הוא לא יכול להפר את הנדר בלי להפר את החלק של האב. האב לא הפר את הנדר, לא הספיק האב לשמוע עד זה תודה רבה. לא הספיק האב לשמוע עד שמס. אז האב לא הפר את הנדר. האב לא הפר את הנדר. אז כדי שהוא יפר את הנדר, צריכים שזה ירוקן רשות האב לבעל. רשות האב לבעל. אז אומרת הברייתא שהוא לא יכול, זה לא נסרוקן. רק שהברייתא משתמשת במונח אחר. הברייתא אומרת, שמה בעלה והפלה ולא הספיק האב לשמוע עד שמס, אבל הספיק האב לשמוע עד שמס, אין הבעל יוכל להפר. צריכים גם לומר למה מדגישים ולא הספיק האב לשמוע ולא הספיק האב לשמוע, ומה החידש פה? ששמה בעלה והפלה, יש בזה חידש, שאף ששמה והפלה בכל זאת לא נסוק נשוס הבעל. זאת שמה בעלה והפלה ולא הספיק האב לשמוע עד שמס. הר"ן מדבר על זה. אבל דין סך הכל פה הוא שהנדר לא יכול להיות מופר בלי להפר את חלק של האב. האב מת והוא לא יפר את הנדר. וגם אם יפר את הנדר זה לא יעזור, בגלל שאחרי שהוא מת ההפרה שלו היא בטלה. אבל ההלכה היא שהבעל לא יורש את הזכות הפרה של האב. או אם זה לא עניין לרשת, אנחנו אומרים אין כזה דבר שהבעל יפר לבד. הוא אומר שום אביו הפר, לא הספיק הבעל לשמוע עד שמס, סליחה, ולא הספיק האב לשמוע עד שמס, זאת אומרת האב מס, אין הבעל יכול להפר שאין הבעל מפר אלא בשותפות. הראשונים שואלים למה משנים את הלשון פה, משתמשים בביטוי אחר, כל הזמן אומרים לא נסרוק נשוס הבעל, המשנה אומרת לא נסרוק נשוס הבעל, פה הברייתא אומרת קצת אחרת, שאין הבעל מפר אלא בשותפות. כן. כן, מה שחשוב לה עכשיו זה הבבא החמישית של הברייתא, שזה המחלוקת בין בית הלל לבית שמאי. אז הברייתא אומרת, שם אביו והפלה, ולא הספיק בעל לשמוע עד שמס, חוזר אב ומפר חלקו של בעל. אז מה קרה? האב הפר את הנדר, והבעל לא הספיק לשמוע את הנדר עד שמת, אז עכשיו יש את החלק של הבעל. מה קורה עם החלק של הבעל? זו השאלה. העדר לא להיות מופר בלי להפר את החלק של הבעל. אז ושם אומרים, חוזר אב ומפר חלק של הבעל. יש דין של נסרוק נשוס לאב. אנחנו למדנו את נסרוק נשוס לאב, עכשיו מדובר שהאב לא יפר את הנדר. נגיד אף אחד לא יפר את הנדר. זה המשנה, אף אחד לא יפר את הנדר. האורס שמע את הנדר, אף אחד לא יפר את הנדר. אז אנחנו אומרים, מס הבעל נסרוק נשוס לאב. יש שתי צדדים איך להסביר את זה, אבל זה הלכה. נסרוק נשוס לאב. אבל פה מדובר שהאב הפר את הנדר. והאב הפר את הנדר, והבעל לא שמע את הנדר, והבעל מת. והבעל מת. אז הנדר לא יכול להיות מופר, אלא אם כן האב יפר את החלק של הבעל. אז בשם אומרים, הברייתא אומרת, שהאב יכול לעשות את זה, בגלל שזה הדין, מס הבעל, נסרוק נשוס לאב. כתוב,
שום אביו היפר לו ולא הספיק הבעל לשמוע עד שמס, חוזר אב ומפר חלקו של בעל. חוזר אב ומפר של בעל. אבל פה אנחנו יודעים למה כתוב שום אביו היפר לו, בגלל שזה מה שעושה את כל הסיבוך פה. אם אביו לא היפר לו, אז זה דין פשוט שזה עוד יותר, שום אביו היפר לו, והבעל לא שומע, זה הדין שלא נראה לאורס. זה הדין בנורי בייס אביה, זה הכי פשוט. בדין של נשרוק לרשוס לאב. זה הדין של בנורי בייס אביה, זה מה שהגמרא אומרת בדף עין. אבל פה יש סיבוך בגלל שאביה הפר את הנדר. אז מה הוא הפר את הנדר? הר"ן אומר שההפרה של אביה היא לא בטלה, היא לא בטלה. אביה חוזר ומפר חלקו של בעל, הוא לא צריך, ההפרה של אב היא לא בטלה. הוא צריך לחזור להפר חלקו של בעל. אז אמר רב נוסן, הן דרי בשמאי, בסלו אומרים אין יכול להפר, אז בסלו לא יכול להפר. למה לא יכול להפר? אז הגמרא תולה את זה בשאלה של מגז גייז ומקלש קודש. שמע מנהל בשמאי מגז גייז ובסלו מקלש קודש. הגמרא, אז יש מחלוקת פה בשמאי ובסלו. האב הפר את הנדר, ואחר כך הבעל מת. לא הספיק הבעל לשמור, והבעל מת. אז הדין לפי בית שמאי הוא שנסרוק לרשוס לאב. ולפי בסלו לא נסרוק לרשוס לאב. צריך להבין, למה לא נסרוק לרשוס לאב? אם הוא לא הפר, אז נסרוק לרשוס לאב. עכשיו שהוא הפר, לא נסרוק לרשוס לאב. למה שזה יהיה ככה? לכאורה הייתי אומר כמו בית שמאי, זה עוד יותר חזק, לא רק שהוא שמע את הנדר, אלא אפילו הפר את הנדר. אז נשאר לו רק לקבל את הזכות ההפרה של הבעל ולהפר את הנדר. אז זה מה שבית שמאי אומרים. בסלו אומרים לא. בסלו אומרים לא. בסלו אומרים, מכיוון שאב הפר את הנדר ונשאר חלק של הבעל, בזה לא אומרים נסרוק לרשוס הבעל. למה לא? אז צריכים לראות את הר"ן, איך הר"ן מסביר את זה. ואני קורא את הר"ן בדף ס"ט עמוד א'. הר"ן אומר, שום אביו הפר לו ולא הספיק בעל לשמוע עד שמס, חוזר אב ומפר חלקו של בעל. היידי תוני חוזר, לא שיעזור להפר מה שהפר כבר. הר"ן אומר, ההפרה שלו היא לא בטלה. זו נקודה מאוד חשובה. שההפרה של אביה לא בטלה בגלל שהוא לא מת. דהיינו חלקו של אב. אלא הכי תוני חוזר משום שכבר הפר חלקו, ועכשיו חוזר ומפר חלקו של בעל. ובהכי סגי, ואין צורך שיחזור ויפר חלק עצמו, משום דכיוון דאילו לא מת, אף אגב דמסלי בעל לא. זה לא בטל. זה לא בטל. הבעל מת, אבל הוא עשה את הפרה, האב עשה את הפרה. והאב לא מת, אז הפרה שלו לא בטלה. לפי בית שמאי זה בוודאי מובן, למה? בגלל שהוא יורש, תגיד, הוא יורש את זכות ההפרה של הבעל, לא להתברבר, שפה זה לא נשמע לורס, אבל נדבר שהוא יורש את זכות ההפרה של הבעל, זכות ההפרה של הבעל, זה לא נשמע לורס, אבל זה לא משנה. הנדר בוודאי משתייך הפרשה שמע יוסי לאש, בגלל שאב שמע והפר את הנדר, הוא הפר את הנדר במסגרת הפרשה של הפרשה שמע יוסי לאש, אז בוודאי הנדר נקבע בתוך הפרשה של האש. ואני אומר לפי בית שמאי שהפירוש הוא שהאב יורש זכות ההפרה של הבעל. האב יורש זכות ההפרה של הבעל. אנחנו אמרנו שיש שאלה על זה, מה הדין של נסרקנה. אבל ככה משמע לשון של הברייתא. חוזר ומפר חלקו של בעל, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. ובהכי סגי ואין צורך שיחזור ויפר חלק עצמי. זאת אומרת, הייתי יכול לומר שלפי בית שמאי הדין הוא לא בגלל שהוא יורש את זה, אלא שהוא נהיה מפר יחידי. אולי הוא נהיה מפר יחידי מצד בנורי בייס אביה, אולי הוא נהיה מפר יחידי בתוך הפרשה של שמע יוסי לאש, זה כבר הרבה יותר מורכב. אבל הייתי יכול להסביר את זה, שככה
שככה בית שמאי סובר. אבל בינתיים אני מפרש את זה באופן הכי פשוט, שהוא יורש זכות הפרה של הבעל. זה מה שהר"ן אומר. אז הר"ן ממשיך, אומר רב נוסן, הן דירה ושמאי, דכסברי, יכול האב להפר בכי היי. הוא אומר, לא יודע אם יש לי פה את הלשון, דכסברי יכול האב להפר בכי הגבנה. יש פה בעיה שהשתמשתי לעשות את המר מקומות במחשב, ברשת, אז הקלקל לי את הלשון של הר"ן, אז נקרא את זה מתוך הר"ן עצמו. זה הר"ן בדף ס"ט עמוד א'. הר"ן אומר, אמר רב נוסן, הן דירה בית שמאי. יש טעויות במר מקומות. זה המחשב קלקל את זה. אמר רב נוסן, הן דירה בית שמאי, דכסברי יכול האב להפר בכי הגבנה, ובהפרס חלקו של בעל בלכוד. גם קודם זה לא היה שלם, אני אקרא את הר"ן שקודם. היידק תני חוזר, לא שיחזור להפר מה שהפר כבר, דהיינו חלקו של אב, אלא הכי תני חוזר, משום שכבר הפר חלקו, ועכשיו חוזר ומפר חלקו של בעל. והכי סגד, אין צורך שיחזור ויפר חלק עצמאי, משום דכיוון דאילו לא מס, אף אחד דמס. מכיוון דאילו לא מס, אף אגב ניסי הבעל לא בטל הפרה דאב, היה חסר לי המילים האלו, לא בטל הפרה דאב. אז אמר רבי נוסן, הן דירה בית שמאי, דכסברי, יכול האב... דכסברי, יכול האב להפר בכי גבנה, והפרס חלקו של בעל בלכוד סגי, משום דהפרה דאב, כיוון דאילו מס, לא יפתלילה. אבל בהסהילו אומרים אין יכול להפר כלל, ואפילו חוזר ומפר חלקו וחלק הבעל, הוא לא יכול לעשות את זה. וכהבנה תימה, למה? משום דבית שמאי, אנחנו לא מבינים למה הוא אומר את זה. למה הוא אומר מפני שהפר אב, אז הדין נהיה לא נסוקר של אב. למה זה לא נסוקר של אב? הוא אומר, ואפילו אם הוא יפר את כל הנדר, גם החלק של אב, זה לא יעזור לו. הוא אומר, ואפילו חוזר מפר חלקו וחלק הבעל, וכהבנה תימה משום דבית שמאי מגז גייז, כשהפר אב תחילה הפר חלקו בלבד, וחלק הבעל לא נגרע כלל, אלא עדיין הוא קיים לגמרי, וחושב הוא להורישו לאב. הר"ן משתמש במילים להוריש את זה. הראשונים משתמשים במילה זו. אז הוא אומר, אין בעיה, מגז גייז, האב הפר חלק אחד. יש החלק השני שייך לבעל. החלק השני של הנדר. אז האב יורש את זכות ההפרה של הבעל על החלק השני של הנדר. אין שום דבר שימנע את זה. על פי בית הלל יש בעיה. מה הבעיה? בגלל שפי בית הלל, ובית הלל מקלש קולש כשהפר אב חלקוי, נגרע חלקו של בעל, ואינו חושב להורישו לאב. וכיוון דאב החטא איסי הפר דידי, חטא איסי, האב עדיין חי, הפר דידי לא בטלה, והחטא נדרה בקלישוסי קוי, וכיוון דקולש לחלקו של בעל, צריך מאוד לשים לב פה מה שהוא אומר, וכיוון דקולש לחלקו של בעל לא מוציא מפר אב. למה לא מוציא מפר אב? אז הוא הסביר קודם. ולבסילו מקלש קולש, כשהפר אב חלקו, נגרע חלקו של בעל, ואינו חושב להורישו לאב. הוא אומר, אם האב לא הפר את הנדר, אז אין בעיה, אז הנדר הוא נדר בריא, הוא לא נדר קולוש, אז אנחנו אומרים, מס הבעל נסרק נשוס לאב. אבל ברגע שהאב הפר את הנדר, והאב הפר את הנדר, אז לפי בית הלל מקלש קולש, אז כל הנדר הוא קלוש, הוא חלש, כל הנדר הוא חלש. אז מכיוון שכל נדר הוא חלש, אבל נשאר את החלק של הבעל. אז אנחנו אומרים,
בסדר, אבל יש דין לסרוק של האב. נגיד שהבעל מוריש את זכות ההפרה שלו לאב. אז הר"ן אומר, הוא לא יכול לעשות את זה. מפני שהנדר הוא מאוד קלוש, אז יש לו זכות ההפרה בנדר קלוש. מכיוון שהזכות ההפרה שלו זה בנדר קלוש, זה לא מספיק חשוב שיכול להוריש את זה לאב. זה מה שהר"ן אומר, וזה מה שהראשונים אומרים. רק שאנחנו אומרים שזה לא מובן, מה זה משנה? זה הבעיה שלנו בסוגיה. איך להבין את הנקודה הזו? הנקודה הזו זה נקודה, אפילו נקודה המרכזית בסוגיה פה. למה לפי בית הלל לא אומרים נסרוק לשס האב? אם האב לא הפר את הנדר, אז נסרוק לשס האב. הנדר הוא בריא, אז הבעל מת. יש את החלק שהאב צריך לפר, ויש את החלק של הבעל. הבעל מוריש את החלק שלו בנדר לאב. הוא מוריש את זה לאב. אבל אם האב הפר את הנדר, אז הנדר הוא קלוש. אם הנדר קלוש, אבל יש זכות ההפרה של הבעל. אז ר"ן אומר, זכות ההפרה של הבעל, הנדר הוא קלוש, זה לא מספיק חשוב. זה לא מספיק חשוב להוריש את זה לאב. אנחנו לא מבינים מה הוא אומר. אז יש לנו פירושים שונים. נתחיל עם פירוש אחד. פירוש אחד הוא שאנחנו הרבה דיברנו על השאלה, נגיד לא הפר האב, אז שם הדין הוא ברור, זה המשנה. מייס הבעל נסרוק לשס האב, איך אנחנו מבינים את זה? האם אנחנו אומרים, נגיד, נראה לאורס, הבעל שמע את הנדר. אז הנדר נקבע בתוך הפרשה של מה יסיר לאיש. וכשזה נקבע בפרשה של מה יסיר לאיש, זה לא נתון להיות מופר על ידי אדם אחד, זה צריך להיות מופר, זה נתון להיות מופר רק על ידי שתי אנשים, האב והבעל, והבעל מת, אז מה עושים? אז יש דין של נסרוק, הדין של נסרוק הוא שהבעל יורש את זכות ההפרה של הבעל. אז זאת אומרת, האב מפר את הנדר בתורס אב, בתורס עצמאי, והוא מפר את הנדר גם עבור הבעל. זה לא, הוא לא מפר את זה בתורס עצמו, זה כאילו בתורס האורס הוא מפר את זה. הוא עושה את זה עבור האורס, האב מפר את זה. זה דרך אחת. צד אחר היה לומר שהנדר מחליף זהות. שהנדר אמנם נקבע בתוך הפרשה של מה יסיר לאיש, בגלל שזה נראה לאורס. אבל הפרשה לאיש זה לא ממש פרשה נפרדת מהפרשה בנורא בסביה. אז לכן אנחנו אומרים, אם מייס הבעל, אז הנדר מחליף זהות, וזה נהיה נדר, וזה נהיה נדר שהפרשה של בנורא בסביה. וככה אומר הר"ן בפרש המשנה. אז אנחנו יכולים להסביר את הר"ן בצורה כזו, כמו הר"ן בפרש המשנה, שזה מחליף זהות. אז לכן הר"ן אומר, זה יכול להחליף זהות רק אם הנדר הוא בריא. אבל אם הנדר הוא קלוש, אז זה לא יכול להחליף זהות. אז הוא לא יכול להחליף זהות. אם הנדר הוא קלוש. למה הנדר קלוש? בגלל שהאב הפר את הנדר. ואם האב הפר את הנדר, אז לפי בית הלל זה מקדש קלוש. אז כל הנדר הוא קלוש. מכיוון שכל הנדר הוא קלוש, אז הנדר לא יכול להחליף זהות. בגלל שזה לא יכול להיכנס לפרשה של בנורא בסביה. הפרשה של בנורא בסביה זה רק בנדר בריא, לא בנדר קלוש. נדר קלוש לא שייך לפרשה של בנורא בסביה. אז הנדר הזה צריך להישאר בתוך הפרשה של מה יסיר לאיש. כמו שזה נקבע, זה נקבע. רק אם הנדר לא קלוש, זה יהיה מחליף זהות. אבל מכיוון שהנדר הוא קלוש, זה לא יכול להחליף זהות, זה לא יכול להיכנס בתוך הפרשה של בנורא בסביה. אז זה צריך להישאר בפרשה של אם יסיר לאיש. ובפרשה של מה יסיר לאיש, ובפרשה של מה יסיר לאיש, בית הלל סוברים, לא כמו בית שמאי, בית הלל סוברים, אנחנו נראה צריכים להסביר טוב מה נקודת המחלוקת בין בית הלל לבית שמאי. אבל בינתיים אנחנו מדברים על בית הלל. אז בית הלל סוברים
מכיוון שזה נשאר בתוך הפרשה שהם היו סיר לאיש, אז לכן לא יכול להיות דין של נסרוקן רשוס לאב. למה? בגלל שכשזה בתוך הפרשה של נסיר לאיש, הדין הוא לפי בית הלל, בפרשה של אם היו סיר לאיש, שהפרת צריך להיות רק על ידי שתיים ולא על ידי אב לבד. ושם אומרים, זה יכול להיות, זה תולי איך אתה מסביר את זה שם. אני רוצה להשאיר את זה שם בצד פה. מדברים כרגע רק על בית הלל. אז בגלל שהנדר לא יכול להחליף זהות. זאת אומרת, זה כמו הרמב"ם בפרש המשנה. לפי הרמב"ם בפרש המשנה, כל הדין של נסרוקנה זה בנוי על זה שהנדר עובר לפרשה של רבי סביר. אבל מאיזו סיבה זה לא יכול לעבור לפרשה של בנו רבי סביר. אם יש איזו סיבה, הנדר לא יכול לעבור לפרשה של בנו רבי סביר, אז זה נשאר בפרשה עם היו סיר לאיש. אז בית הלל סוברים, בתוך הפרשה שהם היו סיר לאיש, צריכים הפרה של שניים, הפרה של אחד לעולם לא יהיה דבר כזה. צריכים על ידי שתיים, זה דבר אחד. אבל אולי תגיד שהאב יורש זכות הפרה של הבעל, אנחנו אומרים לא, אין כזה דין. הדין של הוק מקיש, קוד מהווי שנייה, קוד מהווי ראשונה, הוא שזה עובר לפרשה של בית סביר. אם זה לא היה עובר לפרשה של בית סביר, האב לא היה דין של נסרוקנה, האב לא יכול להפר עבור הבעל. כל היכולת שלו להפר את הנדר מדין נסרוקנה זה רק מפני שזה עובר לפרשה של בית סביר. אבל פה זה לא יכול לעבור לפרשה של בית סביר, למה? בגלל שהנדר הוא קלוש, זה מה שהר"ן אומר. הר"ן אומר שהנדר הוא, הר"ן אומר שהנדר הוא קלוש, וכיוון שזה קלוש, אז לכן הוא לא מספיק חשוב לדין של נסרוקנה של האב. הר"ן משתמש במילים שהאב לא יכול להוריש את זה. אבל הפירוש הוא שהנדר הוא קלוש, אז זה לא יכול להיות נכלל בדין של נסרוקנה של האב. למה זה לא יכול להיות נכלל בדין של נסרוקנה של האב? מפני שזה נדר קלוש. הדין של נסרוקנה צריך להיות שזה עובר לפרשה ברבי סביר. נדר קלוש לא יכול להיכנס לפרשה של רבי סביר. אז זה נשאר בפרשה עם היו סיר לאיש, ובפרשה של אם היו סיר לאיש אין לנו אופציות אחרות. יש לנו רק אופציה, האב עם הבעל. הבעל מת הוא לא יכול להפר, אז הנדר יישאר לא מופר. ככה אנחנו מסבירים את הר"ן. אז נראה את התוספות. התוספות דף סמ"ט עמוד א'. התוספות אומרים, אומר רב נוסן, וזה, כן, זה, ציטטתי את זה מתוכנה שלא מקלקל לנו את הטקסט. אומר רב נוסן, הן דברי בשמאי. ההך ספר קויו, בישראל אומרים, אינו יכול להפר האב, אינו יכול להפר. שמע מינה לבשם מגז גייס, אנחנו צריכים עוד להסביר. אנחנו הסברנו את הר"ן, אבל איך זה קשור למחלוקת בין בית שמאי לבית הלל? הגמרא אומרת שזה תלוי במחלוקת בשאלה אם מגז גייס או מיקוש קודש. שמע מינה לבשם מגז גייס, אב שמפר חלקו וחלק הבעל, כדקוי הלקו חורש לאב. או בסילו סברי מיקלש קודש בפרה, דאב מיקלש קודש, ונדר גרוע הוא כמו הר"ן, הלכך אין יכול הבעל להורישו לאב, וכך יש משפט פה בתוספות זה לגמרי לא מובן. התוספות אומרים, דהכי נמי מגז גייס לא יצאו לבעל, אנחנו לא יודעים. קודם כל אנחנו מדברים לפי בית הלל. לפי בית הלל זה לא מיקלש קודש, זה לא מגז גייס, זה מיקלש קודש. ומה זה לא יצאו לבעל? פה מדברים על הדין, אם הוא יכול להוריש את זה לאב, אז מה זה לא יצאו לבעל? אבל כנראה לא יצאו לבעל שהבעל לא יכול להוריש את זה לאב. במקום זה לא משמע כן מהתוספות. לא יצאו לבעל, פירושו שהבעל לא יכול להוריש את זה. אבל זה לא מדובר. מדובר שהאב לא יכול להוריש את זה. ולמה הוא אומר מגז גייס? הוא מדבר על בית הלל.
אבל פשט במשפט זה בתוספות הוא שהתוספות משווים משווים את הדין הזה לפי בית הלל. מה הדין? יש דין נסרק לרשוס לאב. אז איך אנחנו הסברנו את זה? אנחנו הסברנו את זה שהפירוש הוא שכדי להיות נסרק לרשוס לאב, כדי שיהיה נסרק לרשוס לאב, זה צריך להיכנס בתוך הפרשה של בנורא בייס אביה. ומכיוון שזה נדר קלוש, אז זה לא יכול להיכנס לפרשה של בנורא בייס אביה. אז זה נשאר בפרשה של היוסי לאיש. ואם זה נשאר בפרשה של היוסי לאיש, אז אנחנו אומרים, אין אופציה אחרת. בפרשה, נדר פרשה של לאיש זה רק אב עם הבעל. הבעל לא נמצא, אז הוא לא יכול להפר. אז זה מה שהתוספות, אז התוספות רוצים להשוות את זה, שאפילו לפי בית שמאי שממגז גייס, ואנחנו אומרים, ואם אומרים מגז גייס, מאיזו סיבה אנחנו אומרים, שזה כן נסרוק לרשוס לאב, אנחנו צריכים עוד להסביר את זה, אבל זה השיטה של בית שמאי, שמגז גייס, אז זה כן נסרוק לרשוס לאב, אבל דבר אחד הוא ברור גם לפי בית שמאי, זה כשמייס הבעל נסרוק לרשוס לאב, אבל אם מייס האב לא נסרוק לרשוס הבעל, למה לא נסרוק לרשוס הבעל? אז אנחנו כל הזמן אומרים, בגלל שהבעל אין לו אופציה בארוסה, אין לבעל אופציה להפר את הנדר לבד. אין לו. אם הוא מפר את הנדר, זה רק ביחד עם האב. האב מת, אז הבעל לא יכול להפר את הנדר. אין אפשרות כזו שהבעל יפר את הנדר לבד. אז התוספות רוצים להשוות את הדין של בית הלל, פה שהבית הלל לא נסרוק לרשוס לאב, עם הדין לפי בית הלל, עם הדין לפי בית שמאי שלא, עוד פעם, התוספות רוצים להשוות את הדין לפי בית הלל, שמצב זה אנחנו אומרים שלא נסרוק לרשוס האב, התוספות רוצים להסביר את זה, אז הם אומרים, זה מצב דומה אפילו לפי בית שמאי, איפה שמת האב לא נסרוק לרשוס הבעל, אז לפי בית הלל המצב פה דומה לזה. המצב פה שלפי בית הלל אנחנו אומרים, לא נסרוק לרשוס האב, זה דומה למצב שאפילו לפי בית שמאי של מגז גייז, כשמת האב אנחנו אומרים, לא נסרוק לרשוס הבעל. למה לא נסרוק לרשוס הבעל? מפני שאין לבעל אופציה, אין לו אפשרות. כשהיא ארוסה, להפר את הנדר לבד. אין כזה אפשרות. אז התוספות אומרים, אז יש דבר דומה לפי בית הלל, איפה שמת הבעל, שאנחנו אומרים לא נסרוק לרשוס האב. למה? בגלל שהנדר הוא קלוש. אם הנדר הוא קלוש, אז הוא לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורא בייס אביה. הוא לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורא בייס אביה. הוא לא יכול להיכנס, הנדר לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורא בייס אביה, אז זה נשאר בפרשה של היוסי לאיש. ובפרשה של היוסי לאיש אין אפשרות לאב להיות מפר יחידי, לא יכול לדבר כזה. לא אופציה לרשת זכות ההפרה של הבעל, לא אופציה להפר את זה בעצמו מפר יחידי, אין כזה אופציה. כמו שאנחנו רואים שאפילו לפי בית שמאי, שתמיד אומר נסרוק לרשוס לאב, אבל במצב שהאב מת לא נסרוק לרשוס לבעל, בגלל שאין לבעל אופציה, שום אופציה להפר נדר לבד. אז גם בנוגע לאב, יש מצב מסוים שהנדר לא יכול להיכנס לפרשה של בנורא בייס אביה, שאנחנו אומרים לפי בית הלל, שאז האב הוא כמו הבעל, שאין לו אפשרות להפר את הנדר לבד, בגלל שזה בתוך הפרשה של היוסי לאיש, אז זה צריך להפר את הנדר אך ורק עם הבעל. זה הפשט, זה משפט מאוד קשה, אבל זה הפירוש, המילים של התוספות. אז עוד פעם, התוספות אומרים, והסילה סברי, מקלש קולש, בהפר דאב ונדר גרוע הוא, הלקח אין יכול הבעל לרישו לאב, דהכי נמי, למה? בגלל שזה נדר קלוש לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורא בייס אביה. בסדר, אז זה מה שהתוספות אומרים בהיפר אביה, שבסול חוקם בית שמאי.
אבל עכשיו השאלה היא מה קורה בבבא שלישית של הברייתא. שהברייתא אמרה, בבבא שלישית, הברייתא אמרה, שמה ביילה והיפה לו, ולא הספיק לאב לשמוע את שמייס הבעל, זוהי ששנינו מייס הבעל נסרק לו של האב. אז דבר אחד ברור שההפרה היא בטלה. שההפרה היא בטלה. אז ההפרה היא בטלה. אז זה כמו נדר שלא הייתה הפרה. אז יש דין, אבל זה נראה לאורס. הבעל שמע את הנדר. אבל זה הדין, מייס הבעל. זה הדין של מה כשקודם הווי של קודם הווי ראשונה. מייס הבעל נסרק לו של האב. זה מה שהברייתא אומרת. אז התוספות אומרים שהבייסיל חולק לא רק על הבבא החמישית, איפה שזה הפר אביה מת, סליחה, איפה שזה הפר אביה, ולא הספיק הבעל לשמוע עד שמת, אלא בייסיל חולק גם על הבבא השלישית. גם שם הבייסיל חולק ואומר, זה לא יהיה נסרקים לשס האב. הבעל שומע את הנדר, והפר את הנדר, ואחר כך הוא מת, אז הברייתא אומרת, נסרוקן לשס לאב, נסרוקן לשס לאב. אז יש מפרשים אומרים שבייסיל חולק גם על זה. שגם בזה בייסיל אומרים שזה לא יהיה נסרוקן לשס לאב. ונסביר את זה בעזרת השם בלי נדר. אומר, ויש מפרשים בייסיל פליגי נמי הרשע. דהיפר הבעל הוא מת. דאמר דמפר. עוד פעם, הוא אומר, ויש מפרשים בייסיל פליגי נמי הרשע. דהיפר הבעל הוא מת. דאמר הוא דמפר, הברייתא אומרת שנסרוק לשס האב, שהאב יכול להפר. ובייסיל אומרים אינו יכול להפר, כיוון דהיפר בעל מיקלס קורש ונסגרי הנדר, ולא יועיל לסבטל עדי האפר דאב גרידא. ולא יועיל לסבטל האפר דאב גרידא. אז מה התוספות אומרים? וזה מחלוקת בראשונים. הר"ן לא מסכים עם זה. אבל הרמב"ם כן מסכים עם זה. לכל פחות, באופן חלקי, הוא מסכים עם שיטה זו. יש סתירה ברמב"ם, צריכים לתרץ את הסתירה ברמב"ם. אז הם אומרים, לפי מה שאנחנו מסבירים, מה הדין אם הנדר קלוש, אז זה לא נסרוק לשס לאב. למה? בגלל שכל הדין של נסרוק לשס לאב הוא שהנדר נכנס בתוך הפרשה של בנורי בייס אביה. ואם הנדר הוא קלוש, אז הנדר לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורי בייס אביה. אז יש מפרשים אומרים, זה אותו דבר כשהפר הבעל המת. אז הנדר הוא נדר קלוש. ההפרה היא בטלה, בסדר, אנחנו נסביר את זה. אבל בינתיים, יש מפרשים מתייחסים לזה שההפרה היא לא בטלה. אנחנו נסביר איך הם אומרים את זה. אז הוא אומר שהנדר הוא נדר קלוש. הנדר הוא נדר קלוש. הבעל צריך להפר את הנדר. אבל כמו שאמרתי, צריך פה דין של נסרוקנה. זה לא מספיק רק שהאב יפר את החלק שלו לבד. נגיד, הבעל יפר, אז עכשיו האב יפר את החלק שלו. אי אפשר לומר את זה, בגלל לא יכול להיות סיר, בגלל שהבעל מת. אז זה לא יכול להיות מצורף. אבל יש דבר שבכל זאת מסתכלים על הנדר הזה, שזה נדר קלוש. אז אם זה נדר קלוש, אז אנחנו אומרים שהאב צריך להיות מפר יחידי של הנדר. זה לא רק החלק שלו. גם ההפרה של הבעל לא מועיל עכשיו להפר את הנדר. זה לא מפר להפר את הנדר. אז איך הוא יפר את הנדר לבד? אז התירוץ הוא, זה הדין של נסרוק לשס לאב. ומה הדין של נסרוק לשס לאב? הדין של נסרוק לשס לאב הוא שהנדר נכנס לתוך הפרשה של בנורי בייס אביה. אז יש אפשר שאומרים, אבל הנדר הוא קלוש. אם הנדר הוא קלוש, הוא לא יכול להיכנס. אז הנדר לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורי בייס אביה. אז אם זה לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של בנורי בייס אביה. אז אנחנו זה נשאר בפרשה מהיסיליש. בפרשה מהיסיליש זה צריך להיות מופר על ידי שתיים. הוא לא יכול לרשת זכות ההפרה של האב. ובלי לרשת זכות ההפרה של האב, הוא לא יכול להיות מפר יחידי בתוך הפרשה של אם הסיליש. אז לכן אומרים שגם בזה, בסוף חלקים, ואומרים שהנדר שלא נסרוק לשס האב. זה מה שאומר, ויש מפרשים
בבייס הלל פליגי נמי הרשע, דהיפר הבעל המייס, דאמר דמייפר, וזה מה שהברייתא אומרת, ובייס הלל אומרים, אז מי שאומרים זה רק לפי בית שמאי, ובייס הלל אומרים, אינו יוכל להפר, כיוון דהיפר בעל מקלש קלוש, ונסגרי הנדר הוא קלוש, ולא יועיל לסבת לידי הפרה דאב גרידא. למה? מה הפשט? הפשט הוא, כך שזה לא יכול להיכנס לפרשה לרע בייס אביה. לא יכול להיות החלפת זהות של הנדר. ובשמי מגז גייס ונשאר נדר חשוב, ומועיל לבטלי הפרה דאב. זאת אומרת, לפי בית שמאי זה נחשב לנדר חשוב. כל העניין של נקודת המחלוקת בין בית הלל לבית שמאי צריכים להסביר את זה. אז הוא אומר, ולבית שמאי מגז גייס נשאר נדר חשוב, ומועיל לבטל הפרה דאב. אז זה השיטה שיש מפרשים. אנחנו צריכים להסביר את נקודת המחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, איך קשור פה מגז גייס ומקלש קלוש, לא רק ביחס לבבא השלישית, צריכים להסביר את זה קודם ביחס לבבא החמישית. אבל בינתיים אנחנו רוצים להבין מה הוא אומר לפי בית הלל. אז הוא מביא, יש מפרשים שבית הלל חולק גם על הבבא השלישית, שהיפר הבעל, הנדר הוא קלוש, מייס הבעל צריך להיות נסרוקן של האב, אי אפשר לומר שאב רק יפה חלקו. לא, בגלל שההפרה של הבעל היא בטלה. הפרה של הבעל בטלה. אבל בכל זאת אומר שהנדר הוא נדר קלוש, אז זה לא יכול להיכנס לתוך הפרשה שבנראה בייס אביה. זה מה שיש מפרשים אומרים. אז לכן אין את הדין של נסרוקן של האב. אז התוספות חולקים על זה. הם אומרים, ויוכל ליאס, ויש שתי לשונס בתוספות, איך לענות לדעה שיש מפרשים. אז לשון ראשונה בתוספות הוא משהו מאוד פשוט, וזה, הר"ן אומר את זה פה. הר"ן, הוא מעריך פה על הבבא השלישית, הוא אומר, החידוש הוא שהנה יכולים לומר שבמצב זה, בייס הלל חולקים ואומרים, מכיוון שהיפר הבעל זה, אז הנדר הוא קלוש, אז זה לא יכול להיכנס לתוך הפרשה שבנראה בייס אביה. נדר קלוש, הר"ן כל הזמן מדבר, נדר קלוש, אי אפשר להוריש את זה לאב. הפירוש הוא, זה לא יכול להיכנס לפרשה שבנראה בייס אביה. אז הוא חולק על זה, הוא אומר, ויוכל לי זה לא פליגי ברשע. ברשע הפירוש הוא, בבא השלישית של נדר, משום דהפרס הבעל נסבטל ושאינו קיים בש"ס הפרס האב. הם אומרים דבר מאוד פשוט, והר"ן אומר את זה. הם אומרים, בהיפר אביה, בבבא חמישית של הברייתא, אז ההפרה של האב היא לא בטלה. אז ההפרה של האב היא לא בטלה. למה? בגלל שהאב לא מת. גם זה צריכים להתבונן בזה טוב. אבל בינתיים זה מה שהר"ן אומר. הר"ן אומר שהיפר אביה והבעל מת, היפר אביה והבעל מת, אז ההפרה של האב היא לא בטלה, בגלל שהאב לא מת. אבל בבבא השלישית, הבעל הפר את הנדר, והבעל מת, אז ההפרה של הבעל היא בטלה. אם ההפרה של הבעל לא בטלה, בכלל לא היה בעיה. לא צריכים אפילו להגיע לדין של הסרקל של הבעל, צריכים רק שהאב יפר את חלקו והנדר יהיה מופר. אבל אנחנו לא אומרים את זה. אפילו הברייתא לא אומרת את זה. למה? מפני שההפרה של שהבעל היא בטלה. אז אם ההפרה של הבעל בטלה, אז הנדר הוא לא נדר קלוש. זה כאילו הבעל לא הפר את הנדר. מה הדין הבעל לא הפר את הנדר? והבעל מת. אז זה נדר שנראה לא אורס. אבל הבעל לא הפר את הנדר. אז הדין הוא מייס הבעל נסרוק לשס לאב. זה נכון שבו הפר את הנדר. אף ההפרה שלו היא בטלה מפני שהוא מת. אז זה כאילו הוא לא הפר את הנדר. זה נדר שנראה אורס, וזה כאילו הוא לא הפר את הנדר. אז מה הדין? הדין הוא מייס הבעל נסרוק לשס לאב. זה הדין של המשנה בדף עין. אז זה תירוץ מאוד פשוט, והר"ן אומר את זה. הוא אומר, ויוכל ליאס ללא פליגי ברשע, משום דהפרס הבעל נסבטל, לפי שאינו קיים בש"ס הפרס האב. כן, אז מה סוברים היש מפרשים? אז מה נקודת המחלוקת פה?
בין לשון ראשונה פה בתוספות ליש מפרשים. נקודת המחלוקת הוא שהיש מפרשים גם אומרים שהפרש של הבעל היא בטלה. אם הפרש של הבעל היא בטלה, אז אין פה בעיה של נסרקתא, בכלל לא צריך לדבר על נסרקתא. זה לא משנה לנו שזה נדר קדוש. אם הפרש של הבעל היא לא בטלה, נשאר לנו רק שהאב יבוא ויפר את הנדר, שיעשה חלקו, ואז הנדר יהיה מופר. אז גם יש מפרשים מסכימים שהפרש של הבעל היא בטלה. אחרת, לא יכול להיות בעיה, לא לפי בית שמאי, לא לפי בית הלל, גם לפי בית הלל, זה דין מאוד פשוט. לא צריך לומר, יש דין של נסרקתא, לא דין של נסרקתא, זה לא משנה לנו. אם הפרש של הבעל לא בטלה, צריכים רק שהאב יפר את החלק שלו. אבל ברייתא לא אומר את זה, והיש מפרשים לא אומרים את זה, הם אומרים נסרקתא, הם לפי בית הלל, אנחנו לא אומרים נסרקתא. צריכים להגיע לנסרקתא, ואומר שבית הלל לא אומר נסרקתא. למה? בגלל שהנדר קלוש, אז כנראה שהפרש של הבעל היא בטלה. אבל מצד שני הוא אומר שהנדר קלוש. אז התירוץ הוא שיש מפרשים סוברים שמייס הבעל, אז ההפרה היא בטלה, הפרש הבעל היא בטלה רק לעניין צירוף, שזה לא יכול להיות מצורף להפרש האב. אבל הקלישות היא לא בטלה. זה השיטה שיש מפרשים, וזה נקודת המחלוקת. יש מפרשים סוברים, בוודאי הפרש של הבעל היא בטלה. אבל מה הפירוש היא בטלה? שמכיוון שמת זה לא יכול להיות מצורף להפרש של האב. לכן צריכים להגיע לדין של נסרקתא פה. וצריכים לדון אם יש דין של נסרקתא או אין דין של נסרקתא. זה מה שיש מפרשים אומרים. אבל הקלישות של הנדר שחלה על ידי הפרה, זה לא בטל. אז הנדר נשאר נדר קלוש. והאב צריך להפר את כל הנדר, בגלל שאמנם האב הפר את הנדר והקלישות קיימת, אבל זה לא יכול להצטרף מהפרש האב. אז האב צריך לחזור ולהפר את כל הנדר. הוא צריך לחזור ולהפר את כל הנדר. כשהאב חוזר ומפר את כל הנדר, זה בדין נסרקתא. ומה הדין של נסרקתא? הדין של נסרקתא הוא שהנדר חוזר להיות נדר שמונע בעשוויה. אז יש מה שאומרים, אבל הנדר הוא קלוש. נדר קלוש לא יכול להיכנס לתוך הפרשה שמונע בעשוויה. רק נדר בריא יכול להיכנס לפרשה בעשוויה. נדר קלוש לא יכול. אבל הלושן ראשון בתוספות חולקים על זה. וגם הר"ן חולק על זה, וכי שאומרים, ההפרש של הבעל היא בטלה. אז זה לא רק שהיא בטל שלא יכול להיות צירוף עם ההפרש של הבעל שהוא מת. אלא ההפרש של הבעל היא בטלה, שגם הקלישות היא בטלה. אז אין לנו בעיה. ההפרש של הבעל בטלה, אחרת לא צריכים להגיע לנסרקתא. האב רק צריך להפר חלקו. אבל פה דנים על נסרקתא. למה? בגלל שההפרש של הבעל היא בטלה. אם ההפרש של הבעל היא בטלה, אז הקלישות היא בטלה, לפי הר"ן, לפי לשון ראשונה פה בתוספות, שאומר יוכל ליאס, זה לא פליגי. אז גם הקלישות בטלה. אם הקלישות בטלה, אז זה כמו נדר שהבעל לא הפר, זה נראה לאורס, והבעל לא הפר את הנדר. הוא אמנם מפר, אבל ההפרה שלו היא בטלה. אז זה כמו שלא הפר. אז מה הדין בנדר שנראה לאורס, והאורס, להגיד לא הפר את הנדר, והאורס לא הפר את הנדר, ואחר כך האורס מת. הדין הוא, זה המשנה בדף עין, נסרקתא של האב. אז לכן גם פה זה נסרקתא של האב. מה החידוש פה? החידוש פה הוא, אנחנו אמרנו, על הרשע של המשנה, הרשע מדבר בשם אביה, או פה מדבר בלא שם אביה, שהאב שלא שם אביה, בכל זאת יש את הדין של נסרקתא של האב. והר"ן אומר שזה כל החידוש פה, בברייתא שבבבא זוג כתוב, שומע ביילה והיפלה, ולא הספיק האב לשמוע עד שמת. למה כתוב דווקא והיפלה? החידוש הוא, יכול להיות חידוש שההפרש של הבעל היא בטלה, אבל זה כבר יודעים את זה מהרשע. ואנחנו גם יודעים בהפרש האב, אמת שההפרה היא בטלה. אז הר"ן אומר, החידוש הוא שהייתי יכול לחשוב שלפי בית הלל, הנדר הוא קלוש, ולכן הוא לא יכול להוריש את זה לאב, לפי פירושנו, הפירוש הוא,
ההסבר הוא שזה לא יכול להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה, זה לא יכול להיכנס לפרשה בית אביה, כמשמע הר"ן אומר שההפרה היא בטלה, ומכיוון שההפרה בטלה, אז הנדר הוא לא נדר קדוש, אז לכן יש בית הלכה שמס הבעל לסרוק לנשוס לאב, ואנחנו הפירושו שהנדר מחליף זהות, וזה יהיה נדר של הפרשה של בנעורי בית אביה. אז זה יכול להיות הראשון. אחר כך הוא אומר ככה, ויכול להיות זה לא פליגי ברישה, משום דהפרס הבעל נסבטל לפי שאינו קיים בשעת הפרס האב. אחר כך התוספות אומרים לשון שנייה. למה לא כתב יש מפרשים? אבל צריכים להבין שאם הם צריכים להגיע ללשון שנייה, אז בלשון שנייה הם מסכימים עם היש מפרשים שאף שהפרס האב היא בטלה, אבל הקלישות היא לא בטלה. אז הנדר הוא באמת נדר גרוע, הנדר הוא נדר קלוש. אבל בכל זאת יש פה את הדין של נסרוק נשוס לאב. הוא אומר, אין נמי שבתחילה לא הפר האב, אין נמי אומר שיש הבדל בין הפר הבעל המת להפר האב המת. הפר האב המת, אנחנו אומרים שלא נסרוק נשוס לאב לפי בית הלל. למה? בגלל שהאב כבר הפר את החלק שלו. רק הוא צריך לרשת, או הוא צריך להיות מפר יחידי כדי להפר גם החלק שהבעל שנשאר. זאת אומרת, אנחנו אומרים שצריך להיכנס לפרשה נדר צריך להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה. אז אנחנו אומרים, לא, זה לא יכול בגלל שהנדר הוא נדר גרוע. אבל גם פה הנדר הוא נדר גרוע. ובכל זאת אנחנו אומרים, לכאורה, לפי כל מה שאנחנו אומרים, זה נכנס לפרשה של זה לא יכול להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה. אז הנה אומרים, לא, זה שייך רק בהפר אביה, בגלל שבהפר אביה, אם ההפרה של האב היא לא בטלה, מכיוון שההפרה של האב היא לא בטלה, אז נשאר לאב רק להפר את חלק של הבעל, חלק של האורס. אז אנחנו אומרים, מכיוון שזה קדוש, הבעל לא יכול להוריש את זה לאב. מה הפירוש שהוא לא יכול להוריש את זה לאב? הפירוש הוא לא יכול להוריש את זה לאב, שזה לא יכול להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה, כי הנדר נדר קדוש. נו, אז מה פה? שההפר הבעל מת. אז מה זה משנה? אם אנחנו אומרים שהקלישות קיימת, אז צריך לומר אותו דבר. מס הבעל, כדי שיהיה הדין של נסרוקנה, הנדר צריך להיכנס בתוך הפרשה של בנעורי בית אביה. אבל נדר קלוש, אם הקלישות לא בטלה, הקלישות קיימת. אז הנדר הוא נדר גרוע. אז זה לא נדר בריא, זה לא יכול להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה. אז זה נשאר בפרשה של מה יסיר לאיש, ובפרשה מסור לאיש אין אפשרות של נסרוק נשוס לאב, כך אנחנו אומרים כל הזמן. בפרשה של מה יסיר לאיש, הנדר נתון להפרה רק על ידי שתיים. אז למה פה הוא כן יכול להפר את החלק של הבעל? אז התוספות אומרים, אין נמי שבתחילה לא הפר אב, בגלל שהוא לא הפר, רק הבעל הפר. אז מכיוון שלא הפר, אז הוא צריך להפר חלק שלו. אז מכיוון שהוא צריך להפר חלק שלו, לכן הוא יכול להפר גם חלק של הבעל. אין נמי שבתחילה לא הפר אב, מתוך שחלקו קיים, יופר לו חלק הבעל. ואנחנו לא מבינים מה הוא אומר. וכל מה שאמרנו, זה נדר קדוש, זה לא יכול להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה. אז מה זה משנה לנו? שפה אב לא הפר, אז הוא צריך עוד להפר חלקו. בבבא חמישית, מדובר רק על חלק של הבעל. ההפרה של האב היא לא בטלה. ההפרה של האב אנחנו אומרים שהיא לא בטלה. ההפרה של האב היא לא בטלה. אבל פה האב צריך להפר חלקו. אבל ביחד להפר חלקו הוא צריך להפר גם חלק של הבעל. איך הוא יעשה? זה על ידי דין של נסרוקנה. ומה הדין של נסרוקנה? שזה צריך להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה. אבל איך זה יכול להיכנס לפרשה של בנעורי בית אביה אם הנדר הוא קלוש? ומה זה משנה לנו? שאמנם הנדר הוא נדר קלוש, אבל פה האב צריך להפר
גם חלקו. אז מה צריך להפר גם חלקו? שיפר גם חלקו וישאר בתוך הפרשה של היוסיר איש, ואז הנדר צריך להיות נתון להפרה רק עד שתיים, והבעל מת, אז הנדר הולך ומפר. אז אנחנו מבינים מה התוספות אומרים פה, אינמי. אז כדי להסביר, אמרתי, יש אופנים שונים איך להסביר את כל הנושא הזה של נדר קלוש. יש שם סך הכל 3 אופנים איך להסביר את זה. היום, בעזרת השם, בלי נדר, אני מסביר 2 אופנים. כנראה, לפי אינמי צריכים להסביר את זה אחרת. אנחנו דיברנו על הגמרא בדף עין, שהגמרא אומרת שאפילו נדר שנראה לו אורס ומס הבעל נסרוק לשוסלף. אנחנו אמרנו שיש 2 אפשרויות. אפשרות אחת היא שהנדר נשאר נקבע בתוך הפרשה של היוסיר איש. אז זה כבר נתפס בפרשה שצריכים הפרה על ידי 2, הפרה על ידי 2, אין אופציה אחרת. ככה אנחנו כל הזמן אומרים, כל זמן שזה בתוך הפרשה היוסיר איש, הנדר נתון להפרה רק על ידי 2, לא על ידי 1. לא על ידי 1. אבל יש דין של נסרק לרשוס, יש דין של נסרק לרשוס לאב. הפירוש הוא שהאב יורה זכות ההפרה של הבעל, הוא מפר את החלק של הבעל עבור הבעל, אז זה כמו הפרה עד 2, זה נחשב כמו 2 הפרות. האב לא מפר את הכל בתורס אב, הוא מפר חלק בתורס אב, וחלק בתורס בעל, שהוא עושה את ההפרה של החלק של הבעל עבור הבעל. ככה יש אפשרות אחת. בינתיים אנחנו לא מסבירים את הסוגיה פה על בסיס זה. אפשרות אחרת היה שלא. רגע, לכן אנחנו אמרנו, ככה אנחנו אמרנו, לכן היה צד לומר כן, זאת אומרת, זה צד הראשון שלנו, ככה נראה בפשטות של הגמרא, שהנדר נשאר בתוך היוסיר איש, וזה צריך להיות הפרה עד 2, אבל האב יורה זכות הפרה של הבעל, וזה נחשב הפרה עד 2. אבל יהיה אפשרות אחרת לא. אין אופציה כזו. אם זה בתוך הפרשה היוסיר איש, זה צריך להיות הפרה עד 2, וצריך בעל חי או לא חי, אז הנדר לא יכול להיות מופר על ידי אב לבד. אז מה הדין של נסרק לרשוס לאב? הדין של נסרק לרשוס לאב, הפירוש הוא שהנדר מחליף זהות ונכנס לתוך הפרשה של בן אוריה בייס אביה. של בן אוריה בייס אביה. אבל לפי אינמי נראה שיש אפשרות שלישית. שאנחנו נאמר, הנדר באמת לא מחליף זהות. זה לא יכול להכניס אותם, בגלל שהנדר נקבע, זה נראה לאורס, הנדר נקבע בפרשה של היוסיר איש. אבל יש דין של נסרק לרשוס לאב, אבל זה לא הפשט. אז קודם אמרנו, הצד הראשון שלו היה שהוא זה בתוך הפרשה של היוסיר איש, והנדר נתון להפרה עד 2, אבל האב יורה זכותו של הבעל, ונחשב, כשאב מפר, זה נחשב כמו הפרה עד 2. כמו הפרה עד 2. לא, אינם לא סובר כך. אינם סובר שזה לא יכול להחליף זאת, זה נדר, נשאר בנדר בפרשה של היוסיר איש, בגלל שזה נקבע בפרשה של, זה נקבע בפרשה של עם היוסיר איש, זה נקבע בפרשה זו, אבל יש דין של נסרק. הדין של נסרק אומר לנו שגם נדר שהוא בתוך הפרשה של אם היוסיר איש, זה לא שאין לו אופציה שהאב יהיה מפר יחידי. יש 2 אפשרויות. נדר שהוא בתוך הפרשה של היוסיר איש, יש 2 אפשרויות. יש אפשרות של הפרה על ידי 2, זה המצב הרגיל, שנאי ומרסו ויהיו בית למפר מדרע. אבל יש גם אפשרות בתוך הפרשה של היוסיר איש, שהאב יהיה מפר יחידי. שהאב, בתורס אב. לפי הצד הראשון רצינו לומר, אם נשאר בתוך הפרשה של היוסיר איש, אז יש רק אפשרות שהפרה עד 2. רק אפשרות עד 2. אולי הוא יורה זכות של הבעל, אז זה נחשב הפרה עד 2. עכשיו אנחנו אומרים, לא, אנחנו אומרים,
לא, אין דבר כזה שיוריש זכות ההפרה של הבעל. אבל זה לא נכון שבתוך הפרשה, מה יעשה לאיש, הפרה תמיד צריכה להיות שתיים. אלא יש שתי אפשרויות בתוך הפרשה של מה יעשה לאיש. יש אפשרות של הפרה די שתיים, ויש אפשרות של הפרה די האב לבד, שאב יהיה מפר יחידי. אם הבעל קיים, אז זה הדין של בתוך הפרשה מה יעשה לאיש. זה הדין של אם הוא יעשה לאיש, שהנדר מופר על ידי שתיים. נער ומורס אביה בעלה מפר מדרע. אבל כשהנדר נראה לו אורס, אז הנדר נקבע כנדר של פרשה לבשרי לאיש, אבל מייס הבעל, אז יש דין נסרוק לשוס האב, הפירוש הוא שבתוך הפרשה של אם היסיר לאיש, בתוך הפרשה של אם היסיר לאיש, האב נהיה המפר יחידי של הנדר. האב נהיה המפר היחידי של הנדר. זה ההלכה. אז אם כן, אנחנו צריכים לחדש את כל הפשט בבית הלל. מה בית הלל אומרים? בית הלל אומרים, הפר אביה ולא הספק הבעל לשמוע עד שמת. בסדר, הוא לא יכול להפר. ומה הר"ן אומר? הר"ן אומר, זאת אני לא אומר את זה לפי הר"ן עכשיו, אני אומר את זה לפי אינמי, אבל משתמשים באותם מונחים, שהנדר הוא קלוש. מכיוון שהנדר קלוש, אז בנדר קלוש לא יכול להיות הדין של מייס הבעל נסרוק לשוס האב. למה לא יכול להיות? אז זה לא כמו שאמרנו קודם. קודם אמרנו בגלל הנדר צריך להיכנס לתוך הפרשה מרבי סביה. אם הנדר הוא קלוש, הוא לא יכול להיכנס לתוך הפרשה מרבי סביה. לפי אינם אנחנו אומרים, לא, זה לא הפשט. זה לא צריך להיות כנס, כדי להיות נסרוק לשוס האב, זה לא צריך להיכנס לתוך הפרשה מרבי סביה. וזה גם לא צריך להיות שהאב מפר את החלק הבא עבור הבעל. גם זה לא צריך להיות וגם לא יכול להיות. אבל זה אפשרות אחרת. שבתוך הפרשה מה יעשה לאיש, בתוך הפרשה אם היעשה לאיש, האב נהיה מפר יחידי של הנדר. זה הדין מייס הבעל נסרוק לשוס האב. נראה לאורס, האורס נקבע בפרשה הזו, אבל מסרוק לשוס לאב, בתוך הפרשה הזו, קיימת האפשרות שהאב נהיה מפר יחידי של הנדר. זאת אומרת, זה מה שקורה, יש אפשרות כזו, וזה מה שקורה. זה מה שקורה כשהבעל מת. האב נהיה מפר יחידי של הנדר. נו, אז מה הבעיה? אז למה בישראל לא אומרים שהאב לא יכול להפר את הנדר? למה לא יכול להפר? איפה האב? בסדר, מה אכפת לנו? זה נדר קדוש. מה אכפת לנו? אבל האב נהיה מפר יחידי, יש הלכה נסרוקנה שהאב נהיה מפר יחידי של הנדר, ומה אכפת לנו? זה האב הפר את הנדר, ואנחנו אומרים, ר"ן כל הזמן אומר שההפרה של האב היא לא בטלה, בגלל שהאב חי, לא מת, אז ההפרה של האב היא לא בטלה. אז מה הבעיה אז מה בכלל הבעיה שאנחנו נאמר שהבעל מת, צריכים להפר את החלק של הבעל, אז למה לא נאמר האב נהיה מפר יחידי של הנדר? בגלל שזה קלוש. אבל מה זה קלוש? זה לא צריך להיכנס לפרשה של בן אוריה בייס אביה. זה נשאר בפרשה של היסיר לאיש. אז למה נכון? אז לפי האינמי זה סיבה אחרת. לפי האינמי הסיבה היא, מכיוון שאב הפר את הנדר, וההפרה של הנדר היא קיימת. רק האב צריך עוד להפר את החלק של הבעל. על ידי זה שהוא יהיה מפר יחידי, שהוא יהיה מפר יחידי של הנדר. אז אינם סוברים, זה לא יכול להיות. והסיבה היא בגלל שהאב הפר את הנדר פעם אחת. מכיוון שהוא הפר את הנדר פעם אחת, הוא לא יכול להפר את הנדר עוד פעם. למה? בגלל שלפי אינמי אנחנו אומרים שהדין של נסרוק לשוס הבעל
זה לא מחליף זהות, זה לא נכנס לפרשה של בנו רבי זוויה. זה נשאר בפרשה של מה יוסי לאיש. ובפרשה של מה יוסי לאיש, האב כבר הפר את הנדר. ועכשיו אנחנו רוצים לומר, בסדר, הוא הפר את הנדר, שיפר את הנדר עוד פעם. הוא הפר את הנדר, הוא הפר את החלק שלו. אבל עכשיו הוא צריך להפר את החלק של הבעל. אז אנחנו אומרים, בסדר, הוא מפר יחידי של הנדר, אז הוא יכול להפר גם את החלק של הבעל. הוא לא צריך לרשת את זכות ההפרה של הבעל, הוא גם לא יכול לרשת, אני לא מקבל את זה. אבל הוא מפר יחידי של הנדר. אבל אם הוא יהיה מפר יחידי של הנדר, נמצא שיש שתי מעשי הפרה בתוך המסגרת של הפרשה של אם היוסי לאיש. נמצא שיש שתי מעשי הפרה. האב קודם הפר, בתורס אב, במסגרת של ההלכה, שנרם רוסו אביא לבעל לפני דרה. ואחר כך יהיה הפרה של האב עוד הפעם, בגלל שבמסגרת הפרשה שאם היוסי לאיש, האב יהיה מפר יחידי. הוא לא צריך לרשת זכות של הבעל, לא יכול, אבל יש לו כוח מפר יחידי. אז אנחנו אומרים, זה מה שאינמי אומר, שאנחנו אומרים, בסילו אומרים, שאי אפשר להפר את הנדר על ידי שתי מעשי הפרה של האב. האב יכול להיות מפר יחידי, אם האב לא הפר את הנדר. אם האב לא הפר את הנדר, אז האב יכול להיות מפר יחידי. אבל פה האב הפר את הנדר. אז מכיוון שהאב הפר את הנדר, אבל הוא לא עשה את זה כמפר יחידי, הוא עשה את זה במסגרת הלכה של הפרה דשתיים, אבל הפרה שלו בטלה, והבעל מת. אז צריכים שהאב יפר עוד הפעם, כדי להפר את החלק של הבעל, אבל עכשיו הוא עושה את זה בגלל שאנחנו אומרים, שיש דין של נסרויקנה, שהוא נהיה מפר יחידי של הנדר. אז אנחנו אומרים, אבל לא יכול לעשות את זה, בגלל שלא יכול להיות הפרה של הנדר במסגרת הפרשה שאם היוסי לאיש על ידי שתי מעשי הפרה של האב. לא יכול להיות על ידי שתי מעשי הפרה של האב. והאב הפר פה פעם אחת. מכיוון פעם אחת, עכשיו הוא לא יכול לחזור לפר עוד הפעם כמפר יחידי של הנדר. הוא לא יכול להיות. יש שתי אפשרות בתוך הנדר. או הפרה דשתיים, או הפרה די האב כמפר יחידי. אבל האב לא יכול להפר פעמיים במסגרת של פרשה זו. כלומר, פעם ראשונה, כשזה דין הפרה על ידי שתיים, האב הפר, הוא עשה חלקו, ועכשיו הוא יפר עוד הפעם בתורס מפר יחידי. לא יכול להיות דבר כזה. הנדר במסגרת פרשה זו צריך להיות מופר על ידי האב, על ידי מעשה הפרה אחת. לא על ידי שתי מעשי הפרה. לא יכול להיות, הוא כבר הפר את הנדר, אז אין לו את הכוח עכשיו, זאת אומרת, הוא כבר הפר את הנדר, מכיוון שהוא כבר הפר את הנדר, אז עכשיו הוא לא יכול להפר את הנדר עוד הפעם בתורס מפר יחידי של הנדר. הנדר לא יכול להיות מופר על ידי שתי מעשי הפרה. זה מה שבצל אומרים לפי אינמי. אז כשבאים עכשיו לבבא שלישית של הברייתא, שהברייתא מדברת על הפר הבעל ומת, וההפרה של הבעל היא בטלה. אבל האינמי מסכימה, יש מפורשים שבטלה רק לגבי צירוף, שההפרה של הבעל לא יכול להיות מצורף להפרה של האב. צריכים הפרה חדשה גם על חלק של הבעל. אבל הקלישות של ההפרה של הבעל נשארת. הקלישות נשארת. אז בוודאי נדר גרוע. אבל אינם אומרים, אבל אין בעיה שיהיה דין של נסרויקנה, לשוס לאב, שאב יפר את כל הנדר. למה? בגלל שלפי יש מפרשים, הבעיה בנדר גרוע זה לא שנדר קלוש לא יכול להיכנס לתוך הפרשה של רבי סביה. הדין של נסרויקנה לא בנוי על זה. זה דין של היוסי לאיש.
נדר קודש הפירוש הוא לפי אינמי לא כל כך משתמש במילה קודש, אבל הפירוש הוא מחמד שהיפר אביה. הפירוש הוא שהיפר אביה, הפירוש הוא שהנדר כבר הייתה מייס הפרה אחת של האב. אם הייתה מייס הפרה אחת של האב, הנדר לא יכול להיות מופר על ידי עוד מייס הפרה של האב. רק מייס הפרה אחת, לא על ידי שתי מייס הפרה של האב. לא יודע. אז אני אומר, זה לא שייך, היפר הבעל. היפר הבעל, האב לא היפר. זה נדר גרוע, אבל מה אכפת על נדר גרוע? זה לא צריך להיכנס, לפי אינמי, זה לא צריך להיכנס לפרשה של בני בסביה, זה נשאר בפרשה של אם היוסי לאיש. ובתוך הפרשה אם היוסי לאיש, האב לא היפר את החלק שלו עדיין. אבל יש את החלק שהבעל. זה אמנם הקלישות נשארת, אבל ההפרש שבעל לא רואה את הצירוף, בגלל שהוא מת. זה לא רואה את הצירוף. אז האב צריך לחזור לפר גם את החלק של הבעל. הוא צריך לחזור לפר גם איך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה כמפר יחידי. אז אין בעיה. הוא יכול מדין נסרויקנה רשוס לאב, האב במסגרת של הפרשה של אם היוסי לאיש, הוא נהיה מפר יחידי של הנדר. אז לכן הוא מפר חלקו, והוא מפר גם החלק של הבעל, בגלל שזה לא במסגרת הפרשה של בני בסביה, זה במסגרת הפרשה עם היוסי לאיש. והבעיה בהיפר אביה הייתה שהנדר לא יכול להיות מופר על ידי שתי מייס הפרה של האב, רק מייס הפרה אחד, ושם האב כבר הפר, אבל פה האב לא הפר, הבעל הפר, והבעל מת. אבל ההפרה של הבעל לא ראוי להצטרף להפרה של האב, אז האב צריך לחזור להפר גם את חלק הבעל. אבל אין בעיה, איך הוא מפר את זה? איפה זה הדין של נסרויקנה? הדין של נסרויקנה הוא הדין של נסרויקנה הוא מפני הדין של נסרויקנה הוא מפני שבתוך הפרשה של היוסי לאיש, האב נהיה מפר יחידי של הנדר. גם בשם והיפר לא יכול להיות. הבעיה היא שהנדר לא יכול להיות מופר על ידי שתי מייס הפרה. אבל פה זה לא שתי מייס הפרה. בגלל שההפרה של הבעל היא בטלה, האב לא הפר חלקו, אז הוא צריך לעשות הפרה אחת, להפר את שניהם כמפר יחידי של הנדר. בסדר, אז זה פשט שני. אנחנו לא הסברנו עדיין, צריכים להסביר לפי שתי הפירושים. צריכים להסביר ושם חולק. אנחנו אמרנו שתי פירושים, למה בסילו אומרים בהיפר אביה שלא נסוק רשוס לאב. אני אומר שתי פירושים. פירוש אחד הוא מפני שנדר קלוש לא יכול להיכנס לפרשה של בני בסביה. פירוש אחר הוא, זה בפרשה של היוסי לאיש. אבל היוסי לאיש, נדר קלוש יכול, אבל לא יכול שתי מעשי הפרה. אבל צריכים להסביר, ושם יחולק, והגמרא תולה את זה, בשאלה אם מגז גייז או מקדש קודש. אז זה אנחנו צריכים להסביר, ואז יש לנו גם עוד פירוש באינמי, איך להסביר את האינמי, וזה היה פירוש שלישי בכל הדין הזה שבהיסילה אומרים, מכיוון שההפרה של האב היא לא בטלה, אז לכן זה לא, אז החלק שבא אנחנו לא יכולים לומר שנסרויקנה רשוס לאב. אז זה נסביר את המחלוקת בין בית שמאי ובית הלל פה, איך זה תלוי בשאלה של מגז גייז ומקדש קודש. וכך יש גם שיטה של רמב"ן, הרמב"ן יש לו שיטה אחרת לגמרי. לפי רמב"ן, הוא אומר שגם לפי בית הלל, בהיפר אביה, הוא אומר נסרויקנה רשוס לאב. הברייתא לא אומרת כן, אז רמב"ן יש לו דרך אחרת. איך להסביר את הברייתא? אז בעזרת השם, נדר, אנחנו נמשיך בזה ביום שני בערב, נדר, בעזרת השם, ונתראה אז. שיהיה לכם שבת שלום.